בפודקאסט שלנו להיום אנחנו נדבר עם ישראל סנטור פור גיימרס. האנשים שיצרו את הערוץ הזה הם שחר, הידוע בתור שחר אם שחראם/בלאס ואלי. בכללים היוצרי תוכן בין הוותיקים של הקהילה הישראלית, בתחום הגיימינג בכללי ובעולם יצירת התוכן ביוטיוב. השיח היה כיפי, מהנה, חברתי בשבילי ומקווה שגם אתם תהנו. אז בכללי, בואו נתחיל את התוכנית. אז uh, קודם כל, חבר'ה, אני, אני כאחד שהייתי צופה ממש הרבה בתוכן שלכם, uh, בין אם זה בישראל סנטה פור גיימרס, ועכשיו בין אם זה אצלך בלאז, um, בערוץ שלך. כאילו, כל הזמן כאילו הייתי מתעניין כזה, מי אלה האנשים האלה? Um, מי זה אלי ומי זה שחר? שחר הם, אלי האגדה של אלי, מה זה זה? אני, אני רציתי להבין אתכם. Um, איך התחילה האגדה הזאת של ישראל סנטר פור גיימרס? כי אתם בין הראשונים כאילו בקהילה הזאת בסופו של יום, שבאמת הצליחו והגיעו למספר מאוד מכובד, מבחינת כמות הסאבים והצפיות. אז איך הכל התחיל? הכל התחיל שחברנו היקר פה פתח אתר רדיו אינטרנטי. מי? אתה, מי? איזה אליאלי שלנו? לא נכון, מתי? אז הוא פתח, אתה יודע, אתר כזה, רדיו אינטרנטי, אז היה טרנט כזה לעשות רדיו עם, זה היה יוטיוב של פעם, היה במקום פודקאסט. מתי זה היה? אתה רוצה בשנה? בערך, לא... בוא נעשה לך... 2008, 2008, אני מכיר את שחר יותר מדי זמן, 12, 15 שנה בערך. 14-15 שנה. אז uh, אני בזמנו, לפני שהכרתי את אלי, הייתי שדרן, <laughs> <laughs> ומה מה, מה היה בעצם, איך בעצם זה היה מתנהל, <laughs> היינו מורידים תוכנה שפועלת על סטריאומיקס, היינו מורידים שירים, משדרים לרדיו מסוים, בשרת רדיו מסוים, ופשוט ככה. <laughs> רוב <laughs> הזמן היינו משווים שירים. <laughs> מדי פעם היו מערכת ד"שים, שזה פשוט אנשים ששמים שם שלהם ותוכן. ואז בעצם היית מקריא את זה בלייב, לפעמים היו מבקשים שירים, לפעמים היו אמור... כמו דשבורט כזה, שפשוט אתה בא ומקריא את מה שהם רושמים לך בנוגע אליו, כאילו משהו בסגנון הזה. כן, עם הצופה וחצי שהיה לנו. עם המאזין וחצי וחצי. אז זהו, זה היה אחרי שהכרתי את אלי. לפני שהכרתי את אלי הייתי משדר בכמה רדיו עם... הכי הרבה שהגעתי זה 100 מאזינים, אבל זה לא כזה משנה. ואז הכרתי את אלי, כי ממש חיפשתי רדיו חדש, כולם כבר, או שהייתי בהם או שהם נסגרו. רדיו ובצעתי... בעיר שלך? לא, רדיו לא, אינטרנטי, זה אינטרנטי, אחי. זה, זה אתר, הוא פתח אתר, אחי, בשביל להתקבל, הייתי נכנס איתו לשיחה ב-ICQ, מפעיל סטריאומיקס, עושה כאילו אני משדר, אם הוא מצא חן בעיניו, קיבל אותי, אם לא, לא. הוא שקט עוד הוא שיחד אותי, <laughs> <laughs> ובכל מקרה התקבלתי, ומאז אני לא זוכר אם שידרתי אצלה, אני חושב שלא, כי הוא סגר את הרדיו, הוא לא... That was fast. לא, לא, אתה לא כל כך הבנת בזה, אלי, אתה ניסית להיכנס לזה, באותו זמן גם למדת תכנות ועיצוב CSS. HTML H.T.M.L.B.S.S. כן, ולא הצליח לך כל כך, ומאז כאילו שמרנו על קשר, התחלנו לשחק במשחקים כמו Black Ops, eh, Modern Warfare, Dead Island, כל המשחקים האלה, ו ואז הכרנו קהילת פורומים בשם רות. רות? רות. כן, רות. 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 שהיום לא קיימת כבר, משנת 2018, לצערנו. And that's why? אה, לא, לא משתלם לתחזק היום קהילת פורומים. אני, לא אני עד, עד עכשיו לא מבין איך כאילו FXP עד עכשיו שורדת, כאילו הם... הם... לא משתלם להם. לא משתלם. Oh. FxP, FXP זה לא מה שהיה וזה גם לא מה שיהיה. ירד להם הרבה משתמשים, מלא משתמשים ירד להם, כי אחד שהיה בצוות שלהם, ירד להם מלא משתמשים. הם, בוא נגיד, בזמן שאני הייתי שם הם היו ממש נעשים למשתמשים. <coughs> אה, וזה לא היה כמו פעם, זה לא עכשיו כמו פעם, גם להחזיק קהילת פורומים היום זה בכלל לא משתלם, פעם זה היה איכשהו קצת משתלם, היית מרוויח מזה קצת גרושים. Mm, אז אתה אומר, היום... היום <אז> זה, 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 זה ממש כאילו, לא חשבתי על זה כל כך, כאילו, אלי, איך אתה גם תפסת את זה כאילו מבחינת הפורומים, מה, מה, מה רצית להוסיף? קהילת הפורומים, היום אני באמת לא יודע איך היא שורדת, זה לא כמו שהיה פעם, אם פעם היה לך את ביגיימר, טי פי זי, היה לך את אטראפ, היה לך כל כך הרבה קהילות פורומים והכל היה מאוד שורד ומאוד חי ומאוד נושם. היום זה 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 מאוד ירד כל העניין כל האי סביב הפורומים. FXP אני מאמין שהיא לא תישאר אה, עוד הרבה זמן כי הרוב שם זה ספאמרים ו... וכולי. אבל אני לא מאמין ש... שזה משהו שישרוד עוד חמש שש שנים. מה אתה לא אומר? שש שנים אבל אה, יש להם עוד איזה שלוש שנים לדעתי אפילו ארבע. להתקיים, כי יש להם עדיין אנשים שמוכנים להשקיע בחינם בשבילם. אז, אז זה פה מאוד מעניין אותי, כי בסופו של יום, <gibberish> eh, אם נניח ניכנס לזה <gib nói> טיפה יותר עמוק, יש את הדיסקוד שאחר תופס תמוצה כלשהי, ובסופו של יום זה הפורום. או הקלאבהאוס, נניח. לא כל כך, כי הייתי מחשיב את דיסקוד לתחליף של TeamSpeak. לא, יותר נכון לתחליף של סקייפ. זה זה לא קלאבהאוס. הייתי מגדיר אותו התחליף יותר שלו ונטרילו הוא הגיע משם בסופו של דבר היה לך ונטרילו ואז כולם עברו לטימספיק, ואז כולם עברו לדיסקורד אבל יש כאן איזשהו שרשור. כן. אבל יש לך היום המון אלטרנטיבות לפורומים. אתה אישי נמצא בכמה מאלה כאילו שאתה יכול להגיד גם? אני אישית יותר נמצא בפורומים שהם בתחום העיסוק שלי אני פחות מתחבר לפורומים שהם קהילתיים. היום, היום זהו, זה מה שקרה גם, יצרו המון פורומים שהם במיוחד לנושא בפני עצמו, לצורך דוגמה אם אני מתעסק היום בפיתוח, אז אם פעם היה לי איזושהי בעיה הייתי באמת פונה ל-fxp או לאיזשהו פורום כזה או אחר. היום אני פונה בעיקר לפורומים שמתמקדים בעיקר בתחום העיסוק שלי. <אד> ויש נישות כאלה, כאילו, אני, אני פשוט פחות מבין בזה בנישות הפורומים. כן, היום יש לך את, את צורך דוגמה, הפורום הכי גדול של פיתוח זה uh, Stack Overflow, שזה היום מעצמה בפני עצמה, uh, ובעצם כולם הולכים לשם. Uh, כמו פורומים של רכבים שכבר לא הולכים ל-FxP, uh, כל מיני כאלה. וואו, אוקיי, מעניין. אז בסופו של יום זה התחיל מרדיו כזה אינטרנטי, ומאיפה זה המשיך משם, מעניין אותי לדעת. אז uh, כמו שאמרתי, אחרי שכל העניין הזה של הרדיו הפסיק, ואתה יודע, <coughs> משהו כמו חצי שנה, היינו בשיחות, שיחקנו במשחקים, משם הגענו לקהילת פורומים בשם רות, שם בעצם היה לנו שרת uh, סאמפ שממש אהבנו, סאמפ זה סננדרס אנדרס מולטיפלר, שרת שנקרא רות דפמט 2, זה היה שרת שהיו בו איזה 80 אנשים ביום, וזה שרת היה ממש מושקע מבחינת המוד, התכנות והכל, היינו שם כל יום, כל לילה, כל יום. מה אתה אומר? כן, היינו <חרשנים>, חרשנים מאוד, היה שם קטע, אני לא אשכח, באמת, זה יעלה עכשיו זיכרונות לאלי, היה שם ספינת הכסף. <laughs> היינו יושבים שם לילות. הספינה <laughs> הזאתי, לא? ספינה באזור של, המכון, של הקזינואים. נכון. <laughs> <laughs> והמטרה <laughs> של הספינה הזאתי הייתה בעצם, זה שככל שהיית רמה יותר גבוהה בשרת, ככה היית מקבל יותר כסף כל שנייה. ובסופו של דבר אחרי איזה שעה היית מגיע לאיזה משהו כמו חצי מיליון או מיליון דולר ופשוט היית רץ להפקיד את זה לבנק לפני ששחטים אותך. זה היה שוחר רב אחד לא דיבר איתי חודש בגלל שהרקתי אותו בספינת הכסף ומבקשנו את הכסף. כן תקשיב זה היה בתקופות שהיינו ממש צעירים בני 16-15 ככה. הגיוני. ובאמת לא דיברתי איתו הרבה הרבה זמן כאילו בגלל המקרה הזה כי תחשוב אתה מחכה. אתה מחכה שלוש שעות רק בשביל איזה שתי מיליון דולר, ושתי מיליון דולר בשרת זה היה כלום, היית יכול לקנות בזה מה, מכונית סובאורו פשע אחי? באתי לו עם אנטר, עם אפאצ'י. אוי, נורא. כן, כן, ואז ממנו למדתי, לקחתי איזה מסוק רע ופשוט הרגתי את כל האנשים. אוי, אני זוכר את זה גם. אני ממש גם זוכר את זה. היו תקופות של סאם. התקופות הכי טובות שלי. כן, באמת. התקופות הכי טובות שלי. באמת, כן. הייתי עושה הכל בשביל להחזיר את השאר סאמפ הזה. היה אפשר. אתה חווית את זה טוב כאילו אלי? כאילו זה ממש כאילו תפס אצלך נתח מסוים, תקופת סאמפ בכללות. תקופת סאמפ כן, כי מרות, אני אישית מאוד אהבתי את המוד של רות, חברתי לאחד האדמינים שהיו שם, ובעצם התחלנו לפתח את המוד. התחלנו באמת לקחת את החלקים מאוד מאוד אותנטיים במוד, ולפתח אותם, נכנסנו לפיתוח של משהו בערך כשנה. וואו. ו... ובאמת צריכים להעתיק את המוד בצורה די טובה. מה אתה אומר? מושלמת, <אז> עדיין חסרים שם הרבה דברים, אבל כן, זה די דומה. דברים ששחר רוצה להוסיף. בדיוק. כן, חשבנו לעשות איזה פרויקט כזה פעם לשרת FXP. התחלנו, הם לא כל כך זרמו בראש שלנו, כי הם צריכים קצת לעשות... עניין אגו, אחי, עניין אגו. כן, מי יש לו יותר כוח, בוא נגיד ככה. כן, הם רצו, נגיד סתם, אנחנו הבאנו את המוד שלנו, הם רצו אדמין מוד, כאילו במוד אדמין מוד, שיהיה לו איזה עשר רמות של ניהול, ולנו יש רק חמש. אוקיי, במה זה מתבטא, אבל כאילו, מה זה אומר, כאילו, רמות ניהול, כאילו, בפרופר? יש לך את הרמת ניהול אחת, תקן אותי אה, אלי אה, מה היא עושה אני לא זוכר. רמת ניהול אחת זה בעצם אחרי פעילות שהוא בעצם יכול... ל לא, אה, לא אה, הרמת, אה, אחרי פעילות זה שתיים. אחרי פעילות זה אחת. כן? ושתי, אתה פתוח? כן, שתיים זה אדמין במבחן, בלי, בלי הגישות המלאות. יכול להיות, אוקיי. אז רמת פעילות אחת זה בעצם אחרי פעילות שהוא יש לו פקודות שהן די בסיסיות. שיכול לשגר שחקנים, לעשות להם צבעים, לעלות חיים, פקודות של רדיוס שמשפוט על הסביבה, שבעצם הוא יכול לצורך דוגמה לעשות פעילות, מה, מה לצורך דוגמה, הוא מזמן, הוא לוקח איזה ג'טסקי, איזה מטוס ג'ט כזה, מזמן את כולם למטוס ומתחיל לעוף באוויר עד שמישהו נשאר אחרון. כן. מישהו נשאר אחרון מנצח, רמת ניעול 2 זה כמו שאמרתי עד מבחן. עכשיו הסכמת בלי... לי פעילות. בלי... הכי אהבתי אותה באמת. כן, בלי, בלי בנים, בלי זה, אתה יודע, אלי נראה פה, לי מי יודע מי איזה פעילות. אלי, אתה רוצה לנחש? מה, עם הזה בטח, עם ה... מה, על השור הזוהם. השור הזוהם. ידעתי, על הגג שמה. אם, אם אתה לא יודע מה, מה זה אומר, אז זה כאילו אתה לוקח מלא אנשים שרוצים להשתתף בתחרות, בפעילות, ואתה מוריד להם את ה-HP לאחד או שתי HP, לחיים כאילו, ופשוט מאוד אתה לוקח את המכונית שלך, מתחיל לדרוס. כמובן כולם חבורים בזמן הזה כשאתה מביא את האנשים, אתה עושה ספירה, זה משחרר אותם מהקפאה, אתה לוקח לעצמך איזה עשר שניות עד שאתה מתחיל, ואז אתה פשוט מתחיל לדרוס. האחרון שנשאר הוא המנצח. חזק. אני נראה לי זוכר ששיחקתי בזה באחד מהשרות הסאמפ ששיחקתי בהם. זה באמת היה אחד הפעילויות הכי אהובות עליי. אז בעיקרון העתקנו את רוב הפעילויות, אם זה הפעילות טיפוס המיוחדת שהיה שם, נכנסנו לפיתוח שהוא די אינטנסיבי, באמת כמה שעות כל יום. גם קיים לדעתי, הוא עדיין קיים איפשהו על המחשב שלי. אם הוא לא היה קיים אחי היית מאבד נכס. תכלס, אני יכול להגיד שאני עדיין מציג את זה בראיונות עבודה. מה אתה אומר? לא ברור. אחי, זה פיתוח, זה משהו כמו 20 אלף שורות קוד. אמרת לי 40. עשרים עשרים כמובן שאני מציג את זה אני נותן להם אני כמובן אומר קחו בעירבון שזה היה בגיל 16 שזה היה לימוד עצמי לא למדתי את זה משהו מקצועי כמובן שהיום עם הידע שיש לי הייתי עושה את זה הרבה מאוד קצר אחרות, יותר קצר יותר יעיל הקוד יותר מהיר אבל uh, בסופו של דבר שהם פותחים ורואים עשרים אלף שורות קוד שהבן אדם כתב בפאקינג גיל 16 שהוא למד באינטרנט. <laughs> <cinkle> זה כן נותן כמה נקודת זכות, אין ספק. זה למה, נגיד סתם דיברתי עם טובוף לפני, בפודקאסט הזה, שהולך כבר לעלות באותה תקופה, והוא אמר לי משהו בסגנון הזה, שגם אנשים של מיינקראפט, נניח, הם גם על אותו דבר, כאילו מתכנתים לכל דבר, כי בסופו של יום הם גם, נגיד סתם, אם זה בשרתים, בין אם זה comment בלוקס, נגיד הוא אמר לי על מקריטה, שזה מאוד עזר לו, מבחינת התכנות וכל מיני כאלה במיינקראפט. להגיע לייטק. התכנון לא של היית. מיינקראפט וסאמפ זה כאילו, זה כמעט אותו העיקרון, רק mm -hmm. ב, במשחק מיינקראפט. אבל איך מיינקראפט זה... מיינקראפט לא נכנס את האמת, לא, לא ראיתי. כן? יש, לא יש שם שאיש, אפשרויות, כך. ראיתי, ראיתי את האפשרויות שאפשר להכניס לשרתים, זה, זה די דומה לסאמפ. כן? אין, אין הבדל, כן. אלי, עכשיו מעניין אותי העניין הזה עם הקוד, כאילו איך זה פעל? כאילו אתה, אתה עשית את הפלאגין הספציפי הזה? זה הפלאגין? או, איך, איך, איך אתה היית? יש, יש כמה רמות. לצורך דוגמה אני יכול להגיד לך שאת המערכת קלאנים שלי יוצאתי לתוך סקריפט נפרד. אוקיי. Okay. אני גם יכול לתת את הסיבה המדויקת שאם עכשיו אני צריך לטעון, סתם דוגמא, מישהו פתח קלאן ואני צריך להעלות לו איזה מפקדה ואיזשהו משהו, אז במקום לרסט את כל השרת אני יכול לרסט רק את הסקריפטים, אני יכול לעשות להם איזה רילוד, ואז אני טוען עוד את הקלאן החדש. אה אוקיי, okay. אז אתה שומר את זה <אז> בנפרד יש... כי <אז> זה חשוב ככה. כן, ככה זה צורת עבודה, ועדיף... אה, היום אם אתה שואל אותי, יכול להיות שהכל הייתי מוציא לסקריפטים. היום עם הצורת העבודה שאני יודע, עדיף כמה שיותר להוציא לסקריפטים. אבל בעיקרון, אה, איך זה הלך? מאיזה שאלה? מאיזה בחינה? מאיזה בחינה? כלומר, אתה ניסית עכשיו ליצור משהו, או אני, אני פשוט <מח> גם מנסה להיכנס למוח של הצופה כן. שפחות מבין את אז כאילו אתה ניסית ליצור את זה, איך יצרת את זה, איך רשמת את הקוד, כאילו. הבנתי. בעצם שפת, בעצם סאפ, מה שהם עשו, הם פיתחו את שפת פאונו, פאונו, פאונו. פאונו, הם פיתחו אותה לצורך סאפ, כל שפת פאונו היא מבוססת על שפת C, שבזכות שלמדתי את זה, באתי ללימודים שלי די מוכן, גם קיבלתי 100 במבחן הסופי. 50% אחוז נכשלים ואני מביא 100. ובעצם מה שהם עשו הם בנו פונקציות מיוחדות שיודעות לעבוד בסאמפ. לצורך דוגמה הפונקציה הכי בסיסית זה get player ID שבעצם כל שחקן שנכנס לשרת אם אתה זוכר ושיחקת כשאתה פותח את ה-Tab יש לך את ה-ID בצד שמאל ואז יש לך את השם שלך. אוקיי. בעצם כל פעולה שאתה עושה אתה עושה על ID של שחקן. אז זה כאילו הכי בסיסי לקחת את ה-ID של שחקן, לצורך דוגמה יש סתם דוגמה get, Play, get player money שאתה יכול להכניס, להוסיף לא, כסף לשחקן או להוציא ואתה משתמש באמצע ה player ID כדי להבדיל לאיזה שחקן אתה נותן את הכסף. אה וואו, אז זה נתן וואו. לך ממש את הפרינציפ של כל שאר הדברים שאתה עשית אחרי זה. בדיוק, זה נתן לי את המבנה הלוגי איך דברים אמורים לעבוד. ושנכנסתי ללימודים שלי, באמת זה סוג של עשה לי מלא קונקשנים. לצורך דוגמה, אם יש שם איזה פונקציה שהיא די מובנית, שהיא, שהיא של שפת C בכלל, שזה נקראת סטארט או, כי ידעתי מה הפונקציה עושה, אבל בלימודים שלי הבנתי מה קורה מעבר. לא, זה לא זה... מה היא עושה, מה, מה קורה מעבר, מה המחשב עושה מעבר ל, בעיבוד נתונים שלו. בבינארי וכל מיני כאלה. בדיוק. אוקיי, חזק. אז מפה הגעתם לסאם, שיחקתם הרבה, שחר קס, תעלה לי על זה שהוא הרג אותך בספינה עצמה, תיקח אותי מפה. משם היינו משהו כמו, כמה שנים היינו בסאם? שנתיים, שלוש שנים, אלי? שנתיים, שלוש, עברנו קהילות, רות, ביגיימר, טיפי זי, אתה לא. אני ניסיתי עם אלי רק FxP. כי הם היו הכי גדולים באותו זמן, זה היה איזה 150 שחקנים ביום, ולא התלהבנו כל כך, לא יודע, ההתנהלות שם לא הייתה משהו, אז פשוט נשארנו ברות, אלי עבר לשרתים אחרים, אני בזמן הזה פשוט המשכתי להיות ברות. Mm. כן, פתחתי, באותה תקופה נכנסתי לביג גיימר, פתחתי באמצעי המוד שלי, שזה של מוד שהוא דת מאץ', פתחתי שם קהילה, קהילה די נכשלה, כישלון חרוץ. נכנסתי התחלתי לעזור להם בשערת rp שזה בעצם רולפלי זה בעצם מדמה מציאות חיים אמיתיים. התחלתי לעזור להם קצת בתכנות ובאיזשהו שלב הם רצו שאני אכנס איתם כמתכנת. נכנסתי איתם כמתכנת עזרתי להם הם עשו לי קטע וכמו ששחר מכיר אני בן אדם מאוד נקמן. כבר התחילתי לבנות שם קשרים ירדתי איזה חודש למחתרת בוא נגיד ככה. אני לא מכיר אותך כנקמן. נכנסתי לפיתוח אינטנסיבי של מוד רולפליי לקחתי איזה בסיס של מוד שהוא קיים כל יום 12 שעות נכנסתי לפיתוח מאוד אינטנסיבי ואמרתי אני רוצה אני רוצה משהו שאין אותו שלא היה בארץ ולא היה בעולם. בעצם כל המוד רולפליי שאני מכיר הוא בעצם מתבסס על איזה שהיא עיר גדולה אם זה אלוויאלס כל הערים הגדולות אני אמרתי לא אני רוצה לקחת. כפר קטן. אז אתה תכנת את הכפר. מצאתי איזשהו כפר באמצע המדבר ופשוט הלבשתי לו סקריפטים על סקריפטים על סקריפטים אה, עוד אובייקטים ופשוט פיתחתי אותו לכפר קטן. כי וואו. אמרתי מה קורה ברגע שיש לך 10 שחקנים בעיר כל כך גדולה הם לא רואים אחד את השני ואז הם לא מקבלים את האפקטיביות של הרול פליי כי הם לא רואים אחד את השני. חזק. ובכפר זה משהו שהוא יותר קטן יותר אינטנסיבי תמיד אתה תפגוש שם עוד שחקנים. אחרי חודש חברתי לקהילת tpz הבאתי עוד מישהו שיעזור לי uh, בתכנות שיהיה עוזר שלי שאני אתן לו כל מיני משימות קטנות והתחלתי להביא אנשים מביג גיימר 1,2,3,4 הם, הם הגיעו ממצב שהם 80 אונליין uh, ביום uh, הם ירדו לסביבות ה-8-10. וואו ככה זקזקת את זה. ואני תוך חודש כבר הייתי על 70 כאילו מחוברים ממוצע. אגב סליחה שאני קוטע, אבל אני זוכר עוד מקרה נקמני שאלי לא ציין, אני זוכר את זה טוב מאוד, הוא אמר לי את זה. מה זה זה? הוא התגאה בזה, הוא היה בשותפות עם איזה שרת, אני לא זוכר, אני חושב אולי זה השרת הזה שסיפרת, והם גנבו לך את המוד. נכון. ושמת שם הגנה, שאם הם לא שמים... אני באתי להגיע למקרה הזה. ניר, תסביר. אני לא זוכר את זה. באיזשהו שלב המנהל קהילה אני הייתי די חזק שם המנהל פורום אמר אני לא רוצה אותו יותר נכנס לאיזשהו סכסוך ואז הוא חבר לעוזר לא, מתכנת. אוקיי. Okay. הם אמרו טוב המוד כבר בנוי הרי אני שאני מכניס סקריפט אני לא מכניס את הסקריפט שאפשר לערוך. אני מכניס סקריפט שהוא מקודד. כן. Okay. הם אמרו טוב הסקריפט כבר בנוי אנחנו לא צריכים אותו. Okay. באמצע מה שהם עשו באמצע מייפו אותי. Okay. ובמוד עשיתי כמה הגנות. בכל מוד שאני בונה, אני עושה כמה הגנות. ההגנה הראשונה זה הגנה על המשתמש שלי. המשתמש שלי זה מה שמפעיל את השרת. זאת אומרת, אם, אם המערכת מזהה שהמשתמש שלי לא קיים במערכת, השרת לא עולה והשרת קורס. אז ה-ID שלך זה בעצם מה שמפעיל את השרת? השם משתמש והסיסמה. השם 아, משתמש והסיסמה חייבים, חייבים להיות מה שהגדרתי בארט קוד. ארט קוד זה בעצם בתוך הקוד עצמו. אוקיי. עוד משהו, שזה קודים שהופכים אותי לאדמין, מביאים לי כסף, כל מיני דברים מושתלים. מה שהם עשו באמצע, הם מחקו לי את המשתמש. מה אתה אומר? ואז הם לא הבינו למה שרת קורס להם, קורס, שרת לא עולה, לא עולה. חזק. אחרי יום הם פנו אליי ואמרו לי, מה, למה שרת לא עולה? אמרתי, הם מחקתם את המשתמש נכון? אמרו לי, כן. אמרתי, בגלל זה הוא לא עולה. וואו. כן, ואז כבר לא היה לי אמונה בהם, אמרו לי טוב בואו זה, אמרתי להם חבר'ה אני לא חוזר, תסתדרו. השאלה אם הם עדיין השתמשו במוד שלך אחרי זה. הם לא יכולים להשתמש במוד. הם לא יכולים לעלות את השאלה לאוויר. לא משנה מה הם יעשו. הם היו קצת טיפשים שהם לא גיבו את הקבצי משתמש שלך. זה לא משנה, אם הם היו מגבלים את הקבצי המשתמש שלי, אז הייתי עושה אורס להם, אז בכל מקרה היה לי גם סיסמאות מאסטר, כאילו, אני רק שם את השם משתמש שלך ונכנס עם סיסמת מאסטר, זה לא אה וואו, ככה זה היה עובד כאילו באותה תקופה אתה אומר. זאת אומרת רקון אתה אומר. כן. אז אוקיי, תיקחו אותי מפה, הרי סאמפ הייתה תקופה מאוד, היא נהייתה אינטגרלית אצלכם, חשובה כאילו? מאוד חשובה. היא מה שהתחילה את הגיימינג אצלי לפחות. ואצלך אלי? אני אגיד לך מה, סאם זה באמצע מה שנתן לי תפנית לקריירה שלי בהמשך החיים. כי לפני זה, בגיל 12 אני יכול להגיד לך שהייתי במגמת מחשבים, התחלתי HTML וCSS, הלימודים היו מאוד קלים, כאילו הם היו מאוד איטיים בשבילי, וזה אחד הסיבות שפרשתי והמשכתי קצת ללמוד בבית. ושנכנסתי לעולם הסם והתכנות וראיתי ובאמת נחשפתי לכל העניין הלוגי הזה מאוד אהבתי את זה וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות במהלך החיים שלי. וואו. וזה בעצם היה איזה אבן דרך ששמתי לעצמי וידעתי ששם אני אהיה. אז, אז הרבה מאוד אנשים גם שדיברתי איתם כאילו שהם עושים את הרול פליי זה יכול לחזק להם את uh, קריירת המשחק שלהם פוטנציאלית. להפוך אותם אולי לשחקנים כי הם עובדים על זה כבר עכשיו אתה מבין? הם נכנסים לדמות כלשהי וירטואלית אמנם. אבל זה יכול לעזור להם, כמו שזה עזר לך אומנם. אתה הבאת זה, את זה ליישום. זה יכול לעזור בהרבה היבטים. תשמע, אני יכול להגיד לך שהרבה אנשים שאני מכיר גם למדו אנגלית דרך הרולפליי, כי רוב, רוב השרתי הרולפליי מדברים שם באנגלית. אם זה הבינלאומים או בארץ, כי... אבל בסופו של דבר כן, כן, לדעתי, לדעתי זה כן יכול לעשות איזשהו שינוי. זה מפריח את הטענה הזאת שגיימינג מבזבז לך את הזמן. בלי לתת לך כלשהי תועלת. גם אם <אח> תמיד. חד משמעית. תמיד נותן לך תועלת. אם זה בא, לפעמים זה בא אחרי הרבה זמן, אבל זה, זה תמיד נותן לך תועלת. אם זה באנגלית, בא או לא יודע. תכנות, כמו שאלי אמר, עוד דברים שעוזרים לך בחיים פשוט. נכון, מסכים, מסכים מאוד. וזה יכול אפילו הרבה מאוד לעזור. אז מפה תיקחו אותי, כאילו, מה, סבבה, שיחקתם סאמפ. אלי עשה הרבה מאוד דברים שכאלה, התנקם, כל מיני כאלה, ותיקח אותי מפה. עכשיו אנחנו עוברים מהסאמפ לרדיו, שוב. רדיו אינטרנטי, עדיין. זה יותר הקטע שלי, אתה תיזכר בזה. אז היה לי ירידה קצת קטנה מסאמפ, והגעתי לרדיו רות, שבעצם אמרו לי, אתה מבין ברדיו, אז למה שלא תנהל לנו את הרדיו? פה לשם ניהלתי להם את הרדיו, פתחתי ערוץ בשם רדיו רות ביוטיוב ושם העליתי כל מיני ג'ינגלים, כל מיני סרטונים שבעצם היו קטנים לרדיו ושם בעצם התחיל כל הנושא של להתחיל לערוך כאן, כאן בעצם התחלתי לערוך וידאו ולהתעניין בזה ולאט לאט התחלתי ללמוד בסוני וגאס פרו 14 ואחרי זה אני זוכר שקהילת רות קצת ירדה בפופולריות שלה. בוא נגיד מ-80 שחקנים בסאמפ, ירדה לאיזה 20 נראה לי. ויש לך אצבע למה כאילו? ישך... אני באמת שלא זוכר. זה היה כבר תקופות שכמעט ולא נגעתי בסאמפ. ואז פשוט מאוד עזבנו את הקהילה, עוד לפני שהיא נסגרה, והייתי בשיחה עם אלי, ושאלתי אותו, אלי, תגיד. מה דעתך לפתוח ערוץ ביוטיוב של גיימינג? הוא מתחרט על היום הזה. סתם סתם, אלי אלי אוהב את זה, אלי אוהב את זה. בימים הטובים, בימים הטובים שלנו, וואו כמה היינו מצלמים. כן. אני, דבר אחד שחקוק לי בזיכרון זה לילה של המיינקראפט. זה היום, יום שלי, אני אגיע יום... לזה, אני אגיע לזה, אבל חכה שניה, בוא, בוא, בוא נתחיל את זה עם פתיחת הערוץ. <laughs> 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 אז ישבנו איזה יום אחד, לילה אחד יותר נכון, בסקייפ, ואמרתי לו, תקשיב, ראיתי כל מיני ערוצים, שדו סקרופס, פיקסטורה, עוד ערוצים שאני לא זוכר כל כך, אבל היו מאוד פופולריים באותה תקופה. ואמרתי לו, תקשיב, הם מצליחים ביוטיוב, הם אה, אה, אוהבים את התוכן של הגיימינג, למה שלא נעשה את זה אנחנו? אנחנו גם גיימרים, מה, מה אנחנו שונים מהם? נכון. <laughs> <laughs> כמובן שבאותו הזמן לא חשבנו על המחשבים, לא היה לנו מחשבי גיימינג, היה לנו מעבד אינטל פנטיום, 4 ג'יגה בי רם, אפילו 2, לא זוכר. וואו. אני הייתי את הכרטיס מסך ATI הזה, וואו, ATI זה היה? היה לי בקושי 200 ג'יגה בי נפח באחסון, שתבין, כאילו סנדרס היה הורס לי את כל המחשב. ופשוט החלטנו עדיין לפתוח ערוץ, לא יודע למה. ושאלתי את אלי, אלי, איזה שם נקרא לערוץ שלנו? והוא לא ידע בהתחלה, התחיל למצוא לי שמות שקצת בוא בוא... טוב שאני לא זוכר אותם. לא הבנת. לא, לא הבנת, כן, לא הבנת. <laughs> ואז אמרתי, רגע, בוא, בוא ננסה לעשות איזה משהו חכם, בוא נעשה... אנחנו הרגע רוצים שהערוץ שלנו יהיה המרכז הישראלי לגיימר, אוקיי? Okay? אז פשוט רשמנו את זה בגוגל טרנסלייט ומה שיצא תיקנו קצת וזה יצא Israel Center for gamers. גיימר. Gamer. וואו. איזה ואז היו. פתחנו את הערוץ והעלינו שיט. שיט. שיט טעות. הסרטון, ה... הסרטון הראשון. אתם לא יכולים לעשות את זה ככה. <laughs> לא זה לא היה הסרטון הראשון. זה היה, זה זה היה... בין היה... הראשונים. הסרטון זה הראשון היה... זה היה <laughs> ריימנד 2 <שתיים> שצילמתי. ריימנד <laughs> 2. <laughs> לא, אני מדבר על הסרטון המשותף ביחד, זה היה כל בדיוקי 3. מה יש להסביר שחר? טוב, אז בעיקרון, M.W.A זה בעצם אחד המשחקים הכי יפים שיצאו לכל אוף דיוטי עד עכשיו. זה לא להרוס לכם, פשוט הצעה כל כך גרוע, תתחילו מההתחלה. אלי, אתה לא יכול להגיד מה יש עוד להסביר. מה אתה להסביר? מה? להגיד? תסביר עוד, מה אני יכול להסביר? תסביר זה מה אני יכול אני לא מכיר את המשחק הזה, אני לא יודע כמה טוב הסברת אותו עכשיו. אין לי בעיות, אני, אם לי, אתה פשוט לא יכול להגיד את המילים האלה. מה עוד להסביר, לא נכנס בסרטון. אחי FW3, נכון, צילמנו במוד סורווייבל והיינו בשיחה עם דוד של אלי, דוד של אלי? בן דוד. בן דוד של אלי. וניסינו כאילו לעשות סוג של סרטון כזה שאנחנו משחקים במשחק תוך כדי, ולהגיד מה דעתנו על המשחק. אתה יודע, הסרטון הכי סתמי כזה, הכי <אח> זרימה כזה. ואז אני שואל את אלי, אחרי חפירה מלאה שלי ויחסית מקצועית, אני שואל את אלי, אלי אז מה יש לך להגיד על המשחק הזה? ואז הוא אומר, אז מה יש לי להגיד? כאן יש אופניים, כאן יש זה, כאן יש זה, ואז פתאום בן דוד שלו מתפרץ בשיחה ואומר, אלי אתה לא יכול להגיד מה יש עוד להגיד? יש לנו את זה מצולם עד היום. חזק, כן. יש לנו את זה מצולם עד היום, עד היום. זה באמת נוסטלגיה רצח לפי האיחוד של הסרטון אתם כבר תבינו שזה צולם אי שם בשנת טראפפו. צולם מפראפס היום. אני חושב נכון? כן, מפראפס. כן. אה, פראפס. עם אוזניות של השמחה מפריקים. זה שזה מציג לך 9999 fps <laughs> למעלה. אוי זה נוראי. <laughs> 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 זה אפילו לא מדייק ב-fps אז. הזוי. <laughs> אז אוקיי. Okay. <laughs> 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 לא לא תמשיך. לא, אז באתי לשאול כזה, פתחתם, עשיתם את הסרטון הראשון כזה, אתה עשית את הסרטון הראשון לבד. אחרי זה היה לכם את הסרטון המשותף הזה. היה לכם איזושהי ציפייה כלשהי לערוץ הזה, או שפשוט כזה אמרתם, נא, פאק איט, נעשה את זה סתם בשביל הכיף. גם בשביל הכיף, אבל בעיקר ציפינו שיהיה מזל, וגם אני פרסמתי את הסרטונים ב-FXP. כמובן קיבלתי מלא ביקורות קוטלות של אנשים שאומרים, ילדים, מה אתם עושים ביוטיוב? <laughs> תלכו לעבוד או משהו, לא יודע, נערף, דברים כאלה. לא יכולת חלקו פליירים. ואתם הייתם בן <בל laughs> החלוצים שעשו את זה בישראל, זה הזוי לחשוב על זה. <laughs> אנחנו <laughs> היינו, הערוץ הראשון שלנו היה הכי חובבני שיש, ואני לא מתגאה בו בכלל, חוץ מהסרטון שאלי הרגע ציין עם בן דוד שלו. ואז מחקנו את הערוץ אחרי שהגענו לאיזה 200 סאבים, שזה גם היה אחרי איזה תקופה של חצי שנה, שנה אפילו. ואז בעצם קיבלתי את המחשב גיימינג הראשון שלי. קיבלתי את המחשב גיימינג הראשון שלי ואמרתי לאלי אלי קניתי מחשב גיימינג והוא גם אחרי כמה חודשים גם קנה. ופתחנו... מה? כן? זה אחרי כמה חודשים? קנית מאה אחי לא זוכר. לא, לא מה מייבורי. אני מייבורי. יודע, מייבורי. אני זוכר. אני אגיד לך גם מתי קניתי את זה. SP או אייבורי, משהו ביניהם. לא, גם לא. זה היה חנות מחשבים באילת, בדיוק מכרתי את המובי שהיה לי, את הקטנוע, וקניתי מחשב. הייתי אחרי הטירונות, איימתי טירונות. מכרת את הקטנוע שלך בשביל מחשב, אוקיי, וואו. אתה בטוח, אתה בטוח שאתה מדבר על הערוץ השני ולא על השלישי? כן, כן, זה השני. כבר הבנת שיש לנו שלוש ערוצים, אתה עוד תגיע, אנחנו נגיע לזה, אל תדאג, יש לנו היסטוריה ארוכה לפניך. אז הערוץ השני היה עם הכתובת, כאילו, קישור Israel Center 4 Gamer, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, אם אתם הצופים היותר ותיקים. לא, אני לא. אני הייתי מ-Israel Center for gamers, for life. כן, זה זה, זה היה אותו שם, רק הקישור היה שונה כל פעם. ובערוץ הזה צילמנו בעיקר קומנטרים, אלי עשה גם קומנטרי, אני חושב שזה היה... לי איזה שלוש. היה לך איזה שלוש, אני לא חושב שזה היה בערוץ השני, אבל קיצור הערוץ הזה הגיע ל-1600 רשומים, התחלתי להתחבר לכל מיני קהילות כמו מיינדקראק. Uh, הקהילה של שדוסקופס, הייתי ממש הרבה בקהילה של שדוסקופס, הייתי מצלם איתו סרטונים, עושה איתו לייבים באותה תקופה, הרבה. 아, ממש... 아, רגע, תגיד לי, אבל באותו זמן, אנשים הבינו את הפוטנציאל של יוטיוב? כאילו, אתה רואה יוצרי תוכן איתך, הבינו את הפוטנציאל שיש לפלטפורמה הזאת. באותו הזמן... אני, um... אני, אני אגיד לך מה, אני חושב שאנשים רואים את הפוטנציאל אחרי ש... אפשר קוראים ליוטובר הגדול הזה. איזה? מה, של מיינקראפט? בארץ הוא לא או לא בעולם. לא, בעולם, בעולם. פיודיפיי. פיודיפיי, כן. פיודי שהיום הוא לא כזה גדול, היום הוא לא הכי גדול. בכלל denn... לא. באותה לא. תקופה, באותה תקופה. מיסטר ביסט הכי גדול, לא? פיודיפיי יותר גדול. אבל מבחינת הגדילה מיסטר ביסט הרבה לא מעודכן אחי. פיודיפיי באותה תקופה היה להיט, ואז אנשים, לפחות מהצד, בכיוון שלי, איך שאני רוצה, אנשים ראו כמה כסף הוא מרוויח מהיוטיוב, והם גם רצו חלק מההצלחה הזאת. לדעתי זה מה שבאמת הביא את כל הגיימרים ליוטו בסופו של דבר. הכסף? תשמע, איפה שיש כסף יש אנשים. הוא פאקט. נכון. פאקט. בכל מקרה, בוא נחזור. אז הערוץ השני, 1600 רשומים, התחברתי לכל מיני קהילות. אלי, אני לא זוכר אם היית יותר מדי מעורב, היית בצבא באותו הזמן. פחות. הוא היה פחות מעורב, אני הייתי יותר עושה את העבודה הזאת, הוא היה בא לי איזה סרטון פעם בארבע חודשים, ואז nice. הי הייתה איזה תקופה מסוימת ש שהיה לי בעיה רפואית מסוימת, הייתי צריך להיעדר מהמחשב לאיזה שלושה שבועות. בעיה רפואית שיש אותה לכל אחד, אני פשוט לא רוצה לפרט יותר מדי. משהו שלא יכולתי להיות בגללו במחשב. אם זה שלפוחית רגיזה, גם לי יש לי אותה, אני אשחרר <laughs> עוד מעט. <laughs> לא, <laughs> לא, <laughs> לא, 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 זה, זה לא מה... <laughs> זה לא זה, זה לא זה. אוקיי, אוקיי, לא ניכנס לעומקי עומקים, הכל טוב. כן, זה לא. בכל מקרה, עשיתי ניתוח, לא יכולתי להיות במחשב שלושה שבועות, אז שיחקתי בסוני שלוש, של אח שלי, ב-GTAV, ובזמן הזה... GTAV, איך GTAV? לא, GTV זה היה בשנת 2013-2014. אה, סאב, אוקיי. פשוט הזה של המחשב יצא ב-2015. סאב. בכל מקרה, אז שלושה שבועות לא הייתי במחשב בכלל, הייתי כאילו, אתה יודע, התכתבויות וזה, לא צילומים, ושחזרתי אחרי שלושה שבועות, באתי לעלות סרטונים, צילמתי סרטונים, והצפיות היו גרועות מאוד, ערוץ עם 1600 רשומים, היינו בקושי 100 צפיות על כל סרטון, ועבר כבר חודשים. של גמר אותנו. ואז הבנתי שהאלגוריתם נגמר לגמרי ולא היה לי כוח אפילו להמשיך אז פשוט מחקתי את ה.. כאילו הורדתי כמה סרטונים שממש אהבתי, שנמצאים שהג... בערוץ השלישי שלנו, סרטונים שסתם צילמתי על מפות של סלנדרמן, פשוטות כאלה של מעריצים וצרחתי והתנהגתי כמו ילד ממש מצחיק. Yeah. ו... <laughs> כן, היום אתה מתנהג כמו מישהו בוגר. כאילו שמשהו השתנה, אתה אומר. אתה לא ראית את הסרטונים האלה, שתראה אותם אתה תבין מה ההבדל בין היום לבין אז. בכל מקרה, מחקתי את הערוץ והורדתי את הסרטונים לפני זה, ואז פתחנו ערוץ שוב פעם, פעם אחרונה. וזה היה אחרי שיצאת כבר מצה"ל? לא, uh, זה היה... עדיין uh, שירתתי. נראה לי זה היה שנה או חצי שנה לפני שהוא השתחרר. ופתחנו את הערוץ האחרון שלנו, השלישי, ICFG אופישל. <laughs> שם שינינו את השם ל-Israel Center for Gamers, כי אז הבנו שזה לא המרכז הישראלי לגיימר, זה המרכז הישראלי לגיימרים. <laughs> uh... <laughs> כמה זמן <laughs> לקח לכם להגיע לפאקינג מחשבה הזאת, יא זוי. כמה שנים טובות. כן, כמה שנים טובות. שלא חשבנו, אז סתם, אתה יודע, רצינו להיפטר כבר מהשם הזה. <laughs> והתחלנו להעלות הרבה תוכן מיינקראפט. היה לילה אחד שאלי אמר מקודם, ישבנו שבע שעות רצופות, משעה, לא זוכר מאיזה שעה, אבל פשוט משעות הלילה המאוחרות, עד הבוקר, עד איזה שבע בבוקר, ישבנו, צילמנו רצוף כל פרק 45 דקות, שבע פרקים, 45 דקות כל פרק. רצוף, בלי הפסקות, משחק סורווייבל, מיינקראפט. ואז עליתי לבסיס. ואז הוא עלה לבסיס. שפוך מהיפות, נראה לי גם אמרת לי שנרדמת באוטובוס. מחדש. מחדש. זה שבע שעות של קונטנט, וואדה פאק. בערך. וואו. כן. וכמובן העלינו את זה. וזו הייתה סדרה טובה יחסית, היה לנו גם שרת, ה-ECFG קראפט, היה גם מלא מקרים, בגלל שאנחנו היינו ממש חברים טובים. אז כל פעם שאני הייתי נוסע לאילת, משהו כמו פעם בשנה, הייתי בא אליו, לישון אצלו. אה. הוא היה, היה גר באז באלת. Okay. אז באילת. אוקיי. אז הייתי יושן אצלו איזה יום, יומיים, אפילו שלושה, והיינו עושים לייבים, מצלמים סרטונים, היינו עושים, משחקים במחשב, אתה יודע, דברים כאלה. ו... וזהו, בעיקרון, ואז... איך היה אפשר לעשות לייבים באותה תקופה, אבל כאילו עם המהירות העלאה, אוי, מהירות העלאה, מהירות ההורדה הזויה הזאתי שהייתה באותה תקופה. אז זהו, שאני גם מופתע. אני לא יודע איך, אל, איך עלינו ללייבים באותו זמן ואיך לא היה דרופים. אני לא זוכר גם איזה איכות עלינו. עלינו, עלינו מה, באותה תקופה, נראה לי 720, אבל באותה תקופה היה כבר את 100 מגה, לא? כאילו... Know, לא, לא היה 100 מגה. לא היה לנו 5 מגה בקושי. אבל לפחות עד עכשיו אתם עוקפים אותי, תקשיב, אני עם שלוש, אתה ראית את זה היום, לא? היינו משדרים אז מאקספליט או, אני זוכר את אקספליט, ברור. זה היה הטרנד לשדר דרך ה זה עדיין, שהקהילה עדיין לא הכירה את OBS. היה תחרות אבל, כאילו, בסופו של יום בין אקספליט ל-OBS, עד שכאילו, אנשים הבינו מה מפספסים. ה... עד, עד, עד שכולם עברו ל-OBS, כי הוא פשוט יותר, הוא פחות מכביד על המחשב. גם. וגם יש לו יותר פיצ'רים, הוא יותר קל, ושרחתי את סרטונים. ומה? לעצב את הצ'אט. כן. שיגעת אותי עם הצ'אט הזה. אלי עיצב לי הרבה דברים בלייבים שקשורים לקודים. כי זה הפרויריטה שלו, אחי, ברור. כן. שלחתי לו חשבונית לרשות עבודה ועד עכשיו לא שילם. חזק, למה לא שילמת שחר? מה יש לך? שותפים. שחר, שעת העבודה שלי היום בשוק זה 95 שקלים. וואו, יפה, יפה, יפה מאוד. ממוצע? או אז מינימום? מינימום. מס הכנסה היה דואג לי. מס הכנסה דואג אני והוא חברים. טובים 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 טובים. נוני כנזק ואז בסופו של דבר, אחרי כל התקופה הזאתי של שלושת הערוצים, פרשתי, כאילו נעדרתם מיוטיוב לתקופה של שמונה חודשים, שיחקתי וורזון בתקופה הזאת שלושה או ארבעה עונות ברצף. אנחנו מדברים על איזה זמן, כי עוד פעם, כשהאיי סי גי אוקיי. שנת 2018, 18, כן. Okay. אבל עד אז בין לבין, כאילו, היו הרבה מאוד סרטונים שהצלחתם לעשות, לא, כלומר, 90. התקופה של ראסט הייתה. שאני התחלתי לצפות בבכם, כאילו... שעד היום חופרים לי על זה שרוצים אוי, רס, רס <laughs> אחי. איזה הזוי זה. <laughs> אגיד לך מה, אני, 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 אני לא אוהב לאן שלקחו אותו. את הראסט? מה, מבחינת ההישרדות, שזה pvp מוגזם כזה? <laughs> כן, כל כך הרבה פיצ'רים. הרס ונילה איכשהו היה שהוא יצא. מה, הישן ישן? הישן ישן ישן? כן, היה מושלם. היה, היה מושלם. היום. הוא מדבר על, על ל... הגרסה הזאת שלפני שבאה הגרפיקה יותר טובה. ש... כן, הישן, ישן, ישן, שלא היה לך כלום, כאילו היית צריך באמת כאילו להתאמץ, ו... זה היה לדעתי ממש... 2014 ממש 14, כתוב... כזה משהו בסימון. כן, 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 לפני שהביאו את כל הפיצ'רים, את כל המסוקים, מטוסים. אוי, או זה את או ה... המשחק. כן, היום מישהו בא לבטור. יחסית מאוחרת, אבל כן, אני הבנתי למה אתה מתכוון. היום יש גם סירות, כרישים, מה אין לך? אתה מבין? כן. מיינקרפט אני אוהב. כן? אבל הוא השתנה, גלי, אתה פשוט לא מודע לזה. בסדר, כמה הוא השתנה? וואו, וואו. ברמה כזאת שאתה יכול לעוף. מה? כן, בבקשה, אתה לא יודע, גם תקשיב, יש לך עכשיו יותר סיכוי למצוא דיימונדס, אבל זה בהרבה יותר קשה, כאילו אתה חייב לעוף בתוך מכרה של, לא יודע, מכרה עצום כזה, ענק, משהו הזוי. אז לעוף? אני לא יכול לעשות מיינינג ולמצוא דיימונד? כן, אתה יכול להעול? מה, מה, מה? תוסיפו גם מפלצות חדשות, חיות חדשות. כן, הם הרסו את המשחק, לדעתי. בסדר, יש אקסריי, מה, מה, מה הבעיה? אל תלמדו ממנו. יום אחד אני משחק עם משחקים וזה, ואז זה עושה לי את לא הזה. מה פתאום, נראה לך, אני עם אקסריי? ואז אתה יודע מה אני מצאתי אצלו? בלוק שלם של דיימונדס. איי, איי, איי. אלי, מה is אז אני אומר לו, אלי, איך הגעת לזה בכלל? הייתי כולה עם איזה ארבע דיימונדס באותו הזמן. אחי, הטקסטורה של אקסריי או הורדת אקסריי? הורדתי. וואי. כן, ובוא נדבר על מה ששחר עשה לי בקונטר. בסרטון? הסרטון אני צ'יטר, אם אתה לא יודע. זה סרטון, וואו, זה באמת הסרטון בין המוצלחים שהיו לי. אה, אני זוכר. וואו באמת זה היה סרטון טוב זה זה כשראית את האנשים כזה בצורה כתומה כזאת אם אני לא טועה? תכלת. תכלת. אני אגיד לך מה כל החיים בקונטר אני הייתי ממש כאילו אני שיחקתי קונטר מי שאני בערך בן 9-10, הייתי משחק היה לי קהילות בקונטר הייתי משחק במקורי ב 1 6 עוד. נכון 1.6 ב-1-6 הייתי משחק ב-CSS, ב-CZ, זה היה CSZ, קונטרסטרייק זירו היה, היה את ה-CSS, קונטרסטרייק סורס משהו גם היה. נכון, נכון. הייתי משחק בכל, היה לי קהילות שלמות, היה לי קהילות גאטרים, אם אתה זוכר. את זה אני פחות, מה זה? קהילות גאטרים, יש תוכנה בשם מירק, אתה נכנס בעצם למירק, וסטנדוג מה יש שם שרתים שרצים. אוקיי. וסטנדוג, אני עכשיו פותח משחק, ואתה עושה סלאש ג'וינט. ברגע שיש 10 שחקנים שעשו ג'וין זה שולח לכם פרטים ואז מתחילים לשחק 5 נגד 5. היום ה-CS go לקחת את זה קצת קדימה שאתה לא חייב, אין את זה כבר היום כי ה-CS go עושה לך את זה Match לבד. Meet. כן mm -hmm. אבל פעם זה היה ככה ב-CS1-6. אז כאילו אתה uh... רושם ג'וין ואחרי זה אנשים מחכים כזה בסלוטים וזה מתמלא עד 10. ואחרי זה נכון, נגיד בצל... סתם אם אתה עושה 5 על 5 אז. הבוט שולח לך את הפרטים איזה קבוצה אתה נכנס זה שולח לך את הקוד לחדר בוונטרילו אתה נכנס עם הקבוצה שלך נכנס לשרת מתחילים משחק אבל אתה יכול לבחור כאילו את הקאונטר טרוריסט או טרוריסט זה כאילו לא מכוון אתה לא יכול לבחור אתה לא יכול לבחור בוחר בשבילך כן זה בוחר בשבילך אם אני לא טועה. אני זוכר נכון אז היו לי קהילות שלמות וש... ל-CS go הייתי גם סבבה ושחר תמיד הייתי מנצח אותו בסיס בסי.אס.גו, תמיד. הייתי גרוע בסיס. עד היום. ואחרי זה אנחנו עושים לי משחק, הוא עושה לי, התאמנתי חצי שנה, לא שחקנו איזה חצי שנה, התאמנתי, התאמנתי, בוא תעשה איתי משחק, אני אעשה לו עזוב שחר, אני אקרא אותך. לא, בוא תעשה איתי משחק, שחר, נו, חבל. נו, נו, נו. הוא מדבר על האניצ'יטר כאילו. כן, אמרתי יאללה בוא. וואלה יצאתי, בום, אט שוט. אמרתי מה? איפה אתה עושה את זה? מה? מה זה ואז שאלתי אותו, הוא אמר לי כאילו יאללה בוא אני אקסוך לך, ואז שאלתי אותו רגע מה אמרת? אז הוא אומר חכה תן לי להתחמם, תמיד הוא אומר תן לי להתחמם בחצי שעה האחרונה כאילו. תכלס, תכלס מי שראה את הסרטון יכול להעיד ששיחקתי ממש טוב. כי אני נוב, כי אני נוב אחי. אני לא הולך להצלחתי להרוג אותך בכלל יא מפגע, אלוהים ישמור אותי. הסרטון הזה אני חייב להגיד אגב כמעט הגיע ל-300 אלף צפיות אחי. וואו. כן, 300 אלף צפיות. היו לא מעט דרך. סרטונים אל... כאלה, הגיעו ל-200 אל... אלף זה. אני אגיד לך למה הוא הגיע ל-300 אלף צפיות. נו, תגיד. כי זה, כי זה אנשים שחיפשו צ'יטים ל-CS go, אז הם הגיעו לסרטון הזה. חזק, יכול <laughs> להיות לא, לא בהכרח, לא בהכרח, כי זה לא צ'יטים שאתה יכול להפעיל בכל שרת, רק בשרת שלך. אבל בסדר, הם לחצו על זה, זה לא קשור. הם לחצו, הם ראו צ'יטר, מה צ'יטר, הם רצו לראות מה זה. אבל מה שאני עשיתי, בין, כאילו ראיתי את הסרטונים האלה, בקהילה, אבל סרטונים כאלה, אתה יודע, לא רשמיים של ערוץ, סרטונים כאלה של משתמשים שהעלו את הסרטון בשביל להשוויץ שהם משתמשים בצ'יטים ועובדים על חברים שלהם. הם לא באמת הייתה מטרה לסרטון. אז אמרתי, בוא ניקח את זה צעד קדימה. ניקח את הצ'יטים, ניקח, נעבוד על חבר באמת, אבל אני אעשה מזה אתגר. אם חמש פעמים הוא לא מנחש שאני צ'יטר, אני ניצחתי. והוא <אז> לא ניחש. הוא ניחש, הוא הוא, הוא, <אז> הוא... ניחשתי כמה פעמים, אמרתי... פעם אחת. את... אחת. אחד זה מספיק. אחת. היית צר חמש היית צר חמש מה. מה זה זה היה כל כך ברור, אחי. היה כל כך ברור, אחי. זה היה כל כך ברור, הרי אתה ידעת שאני לא טוב. כולה חצי שנה, אחי. מה אני יכול ללמוד בחצי שנה? מה, אתה לא רואה פתאום אקצ'וטים פה, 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 מה. אח שלי, אח שלי, חצי שנה זה יותר מחצי הריון, מה יש לך? אתה יודע כמה זמן זה חצי שנה? משפטים כדורבנות. אז, אבל, אבל אני, רצית לעבור לתקופה הזאת של אחרי ה-ICFG כזה, בז, כאילו כשאתה כבר התחלת לעזור, אבל אני רוצה שנתמקד יותר כאילו בתקופה הזאת של ההצלחה. כי בסופו של יום אתה אמרת לי, כאילו גם לפני זה היית הרבה אה, בקהילה של שדו, שדו Scrops. הכרת אה, בטח הרבה מאוד יוצרי תוכן, הכרת אה, הרבה מאוד אנשים. אה, כאילו, כאילו, תוך כדי איך ההרגשה הזאת הייתה, אלי, אה, גם אתה הרגשת את דבר כזה? האמת אני אגיד משהו יש מצב אלי לא זוכר את זה אפילו אבל הוא היה פחות מעורב בכל העניין של ההצלחה. כן? הוא היה כזה בא והולך בא והולך הוא היה בא לא, ו... לא נכון לא נכון. הוא, הוא היה בא לסרטון לשתף... אחד שניים ואז הולך לאיזה תקופה. שקיבלתי על זה סוג של לא רק קושטי אבל כן קיבלנו המון פתאום המון הצעות להשתתף אם זה בהרמיט קראפט ובכל לא, מיני לא, זה ברור. תקופי כן. כן. פעולה אחי. כן? זה נכף. עדיין, נכף. נגיד, סתם דוגמה, נגיד סתם דוגמה אני לא אלי הייתי במיינד שזה היה נחשב השארת מיינקראפט הנראה לי הראשון והכי גדול שהיה בארץ של יוטיוברים. אחרי זה הוא נסגר, חילוקי דעות, ואז נפתח במקומו ארמית קראפט, שאליו... אבל, בעצם... אבל אני רוצה להתעכב על זה, מתנצל שאני אומר, במיינקראפט, מה חווית? כי הרבה מאוד אנשים, שהם גם אנשים שאני אהבתי לצפות בהם, כמו מילר, כמו טקסטורה. מה חוויתי כאילו, איך, איך זה היה כאילו להיות עם כל יוצרי התוכן המובילים. כן, תימן נינג'ה, כל מיני כאלה, כן. שמע, זה היה... אני, אני הייתי פחות מעורב, אוקיי? אני אגיד לך את האמת, אני הייתי פחות מעורב. לא הייתי כל כך מבין במיינקראפט, הייתי משחק לכיף. אני אפילו לא זוכר אם הייתי עושה סרטונים בכלל. אני לא זוכר כאילו... שראיתי סרטונים שלך. אולי סרטון אחד, שניים, זהו. הכרתי שם גם ממש מעט חברים. אה... הייתי בקשר אולי עם איזה שני אנשים בסך הכל. מי, מי אולי אלה? אולי של גם. אני באמת שלא זוכר. רוצים קטנים באותו הזמן, הם כבר פרשו ממזמן. ו... וזהו, ואז כאילו, אתה יודע, היו חילוקי דעות, בגלל עניינים פנימיים בשרת, השרת נסגר. איזה מה... עניינים פנימיים? זה בחיים כאילו לא... משהו שקשור לב... לסכסוך, אם אני זוכר נכון, סכסוך לבין המאכסן של השרת למנהלים של השרת. ומי היו המנהלים באותו זמן? אם אתה זוכר. נתנל ומילר. נתנל מי זה? תזכיר לי. אני לא זוכר, זכור לי נתן. <laughs> זכור <laughs> לי <laughs> נתן. וזה כי מילר נתני. התגייס בטח, אני מניח. לא נראה לי, לא, הוא פשוט, היה נמאס לו, הוא לא רצה לפתוח את השארט יותר. וואו. בגלל המקרה הזה, אני לא... את האמת, אני לא בטוח אם הוא לא פתח, אני חושב שהוא פתח, ואולי נסגר אחרי זמן, אני באמת שלא זוכר את התקופה הזאת כמו שצריך. אבל אני זוכר שאחרי זה נפתח הרמטרפט, אחרי איזה חודש, חודשיים, דיברנו עם uh, בר מאקו eco משרום. והתחברנו אליו, נהיינו חברים טובים, זה היה גם התקופה של יעקב דה פרו. אוי. זה היה צחוקים שאני לא יכול לתאר את זה אפילו. מה הוא עשת לנו? ואז הצטרפנו לשעת הרמט קפטה יאל, היו שם כל מיני יוצרים מובילים, אמבוש סי.אי, תומר גיימס, שדו סקרופס, אנחנו מובילים. היו עוד כמה, אני פשוט לא זוכר, אבל היו עוד כמה. סטינגר נראה לי גם היה, כי הסטינגר גם היה. כן, זה היה ב... לא, סטינגר. סטינגר היה. לדעתי זה הרבבנו בתקופות, כי סטינגר זה היה בתקופה של ה... היו כמה תקופות? של הכנסים. ארבע, ארבע עשרה, חמש עשרה. אני ראיתי סרטונים של ארמיט קראפט. אלפיים ושש עשרה. לא, לא, אני ראיתי סרטונים של ארמיט הוא היה של סטינגר. והיו שם כל מיני יוטיוברים, היו שם ממש הרבה יוטיוברים, וצילמנו שלושה פרקים על ארמית קראפט, שרק אחד מהם אלי משתתף בו. אחלה לי. באמת? ארמית הייתי רק בסרטון אחד? כן. שיחקתי אבל הרבה. אני צילמתי סרטון אחד שהתחלתי את המסע שלי בזה שאני חוצב בתוך מערה, ועד שמצאתי דיימון, שזה היה לקראת סוף הסרטון, חוצב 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 מתלהב קודם חוצב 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 נופל ללבה. ללבה. ואז נכנסתי לשרת ובכיתי וצחקתי תוך כדי ונכנסתי לשרת כאילו יצאתי מהשרת בגלל רייץ' כזה נכנסתי לשרת אחרי איזה 5-6 שניות ואז פשוט מאוד סבבה אמרתי יאללה נו. למזלי לפני שחצבתי את המיינקאפט את הדיימונד שמרתי את המיקום. של הדיימונד. איי איי איי. ונשאר שם דיימונד. אז איזה דברים אתם זוכרים משם? כי הקהילה של המיינקראפט לדעתי היא זאתי שהקפיצה ממש את הגיימינג. כאילו, היא זאתי שבאמת הגדילה גם את הקהילה הישראלית. כי הרבה מאוד אנשים היו שם. הרבה גם, מאוד. גם הקומנטרים. גם הקומנטרים. אני, גם הקומנטרים. אני, הקומנט, אני חושב שהמיינקראפט אה, יצר המון שיתופי פעולה בין קהילות. זה בעצם מה שהקפיץ אה, אה, המון ערוצים. ברגע שלצורך דוגמא אם תיקח את ארמית קראפט שזה בעצם שרת שנולד ליוטוברים נוצר שם המון שיתופי פעולה. אנשים שיחקו עם אנשים ובאמצעים. גם אם אני לא טועה הכרתי את סטינגר ואת טו אם אני לא טועה והכרתי את אקו משרום ואת שדוסקופס הכרתי אותו עוד מלפני אבל באמת הקשר בינינו נראה לי יותר יותר התקרב בארמית קראפט. מאשר במיינד קראפט אוקיי. כן, כי במיינקרק אמרתי לך, אני בקושי הייתי בקשר עם אנשים, חוץ משני אנשים. זה כזה זז, ו... נו, זוז. הנה, מצוין, אני אשר טוב. כן. אז אוקיי, סבבה, אז הייתם במיינקרק, כאילו... אלי, אתה היית במיינד קרק בכללי? לא, קרק לא. אז היית, שחר, אתה היית במיינד קרק, אלי ואתה הייתם בארמית, מה היה אחרי זה בערך? אם אתה זוכר. נראה לי פתחנו את השרת שלנו. לא לא היה, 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 היה עוד שרתים היה פרויקט סורווייבל אם אתה זוכר. דווקא אני פעם. לא הייתי איתך. היית היית איתי למשך uh, יום יומיים ואז פרשת. יום יומיים ואז וואו. היה את ה-mode-worse אם אתה זוכר אלי. שאתה היה כאילו יש עד, עד היום את הסרטון הזה. שזה פשוט כאילו היו, היה מועגל של יוטיוברים של מיינקראפט בתוך השרת זה היה סרטון פתיחה. אנחנו היינו בצד ואז כל אחד. קוץ כל אחד בתורו פשוט עלה לבמה, כביכול במה, שזה קובייה, <laughs> ופשוט מאוד הציג את עצמו. אה, את וואו. הורג. אתה זוכר את זה, אלי? לא. זה גם התקופה okay. שבה הכרתי את ירינו. הטייני פיסי גיימר האגדי, לא סתם. האגדי. אוקיי, <laughs> okay, אז אחרי מה שהיה עם המיינקראפט, uh, קודם כל, כאילו, יש לכם רגעים שאתם זוכים מאותן תקופות, שכאילו, ממש אתם... לא יודע. אתם עדיין רגעי, מסתכלים על מאחור הקל? רגעים, רגעים, רגעים רעים או טובים? מה שאתם בוחרים. Uh, מהרגעים הטובים אני זוכר uh, שפעם כאילו הקהילה היא לא באמת כאילו הייתה כמו, כמו, כמו היום. מה זאת אומרת? פעם היו עוזרים לכולם. Uh, מלא ערוצים היו עוזרים לי. שדוס קרופס עזר לי מלא. מלא באמת, כאילו קידם אותי גם. עשה איתי סרטונים לייבים, שיתף אותי בלייבים, עזר לי באמת מלא. ואז כאילו גם אם היית ערוץ גדול, לא באמת היה לך את האגו הזה, או לא אגו, את הרצון הזה לא לקדם ערוץ קטן, רק בגלל שהוא ערוץ קטן, או בגלל שיש לו תוכן שמבחינתך הוא לא מושקע, או שונה משלך, או פשוט משלך. פעם פשוט היית רואה ערוץ שמנסה להצליח, כמוך, היית עוזר לו. נכון. אלה הם כן, כן, יש ביניכם איזה ביף. והיו ביפים, אני מניח. היו, היו ביפים, היו ביפים. היו, לעומת היום, אני חושב שזה אותו, אותו סדר גודל של ביפים, כאילו, אותו כמות. וואו. אני לא זוכר כל כך, אני לא זוכר כל כך. תכף ניכנס לזה, אבל... אבל היו ביפים. אבל היו ביפים. אלי, איך זה תפס אותך? מה, יש משהו שאתה זוכר ממש, כאילו, מאותה תקופה? את האמת שלא, ספציפית מאותו תקופה לא. לא, לא מה תקופת המיינקראפט בהכרח, תקופת הערוץ שהייתם ב-ICFG, גם רעז זה יכול, להעלות את זה. לא, לא כל כך. כאילו איך היה הרגשה כאילו להיות גם בצבא. וגם כאילו לבוא לצלם איתי ולפעמים להישאר איתי לילות שלמים ואז ללכת לצבא פתאום. היה... היה דברים ששחר לא הזכיר ולא העלינו את זה בכלל גם בזה. מה אתה אומר? שחר? הסרטון הכי מצחיק שלנו בערוץ שנמחק לצערי זה היה... מה שסיפר לי שחר. אני אספר, אני חזרתי מהצבא. תספר אבל טוב, אל תשמיט. נסעתי לשחר. אמרנו נעשה לייב אימה בלילה, זה טוב. זה לא היה לייב זה לא היה לייב זה היה סרטון זה לא היה סרטון זה היה Outlast אני שחר אומר לי בוא וזה שם את האוזניות שחק ושחר אומר לי טוב אני שנייה בא. מה שהוא עשה בעצם המצב שירה דלוקה והוא הלך הוא בינתיים משחק הוא משחק לו בכיף שלו. הוא בא הוא פשוט פתח את הדלת וסגר אותה נשאר בתוך החדר. שמתי את המון אחד. והוא פשוט בא והקפיץ אותי. אבל ספר להם מתי, ספר להם מתי שזה יהיה יותר מצליח. באיזה קטע שקפצה איזה דמות... בקטע שרדפו אחריך. ואני פתאום פוגע לו בעורף, בכתף, והוא פתאום... איך אני אתאר את זה? יואו! ככה. שמע, כאילו, אתה מבחינתך אף אחד בחדר כי הוא הלך. מה, אני זוכר שכמעט נתתי לו פצצה לפנים מה... כמעט רצתי לנשק ונתתי לו כדור בראש. זה היה לפני עוד בוקר, והשכונה שלי, הבתים שם, שהיו בשכונה הישנה, הם היו בתים שהם כאילו היו צמודים אחד לשני, לבתים כאילו, נגיד פה בית, פה בית, פה בית, הבנת? הם צמודים. כן. אז אם הייתי צועק, ממש חלש, ככה, משהו כזה. השכן ממול, כאילו ליד היה שומע את זה. מה אתה אומר? עכשיו תחשוב, הוא צורח, אני צוחק בקולות, כל השכונה שמעה את זה. בארבע בבוקר. הזוי. וזה לא שכונה גדולה. וואו. אלי העיד. היה? כמעט קיבל את על הפנים, שיגיד עוד משהו נשאר בחיים בכלל. ואז קרה מקרה ממש מצער, שאני מצטער עד היום שקרה, כי באמת זה היה סרטון טוב. בגלל הקטע הזה. כן. נתנו לנו משום מה קופירייט קלים, טענו שהיו, שהיה מוזיקה קופירייט בזמן הסרטון, לא היה שום דבר, זה היה משחק עצמו, ופחדתי שהערוץ, אתה יודע, אתה יודע, שהערוץ יימחק. לא, לא הבנתי בקופירייט, אם זה היה הקופירייט הראשון שלי, ואמרתי, נעשה את הדבר הכי מובן מאליו. הכי מובן מאליו. delete. עד עכשיו לאלי כואב לי הלב. ולא גיביתי. איך? את הסרטון הראשון שלנו ב-NW3, אני אומר לך, מה יש להגיד? כן גיבית, אבל אתה חרא? את זה לא גיבית. אתה צילמת איזה, מה אני גיביתי? חזק. וזה באמת הסרטון שנמחק לי. השני, עוד מעט אני אספר עליו, שבאמת אני מתחרט עליו. הסרטון השני זה שצילמנו שש שעות שלמות ב-Human Fall Flat. שיחקנו, סיימנו את המשחק, הצילום היה מוכן, ואני מפעיל את הצילום במדיה פלייר, או פלייר, לא זוכר מה זה היה, ואני שומע את אלי, אני לא שומע אותי! ואז מה שקרה, מחקתי את הסרטון, בצער רב, ואז אחרי שנה אני פתאום קולט, רגע, יא חמור, זה בגלל שלא שמתי את זה בתוכנת העריכה, הסאונד היה סיפרייט. ואז אמרתי לעצמי, עזוב, אין לי כוח לשדר, אין לי כוח לצלם יותר, פשוט שבועיים הייתי בבאסה. אחרי ההבנה הזאת של אחרי שנה. הזוי. אני אגיד לך מה, אני אשתף, משהו שלא נראה לי אמרתי בפודקאסט. עשיתי פודקאסט עם סימי ריגר, שמעתם עליו? השדרן האגדי של כדורסל. הוא היה ב נכון, נכון, נכון. עכשיו, אני הייתי בן 17, כאילו ממש בהתחלה שלי, עוד בתקופות של הפודקאסטים הראשונים שלי. ופתאום אני מראיין אותו, ואתה יודע, בשבילי זה כאילו כבוד, אתה יודע, אושיית כדורסל כאילו ברמות הכי גבוהות. ומה קורה? אני בא, מראיין אותו, ולא שמעו אותו בכלל. וואו. ואני ניסיתי לעשות משהו חדש, הקלטתי את זה דרך הוואטסאפ, לא דרך הזום, כי הוא בומר, הוא לא יודע להיכנס לזום, משהו הזוי. וואו, לא שמעו אותו. ועד יום. היום, אני, אין איך לעשות לזה ריקאבר. אמרתי לו כזה, תשמע, סימי, הפודקאסט לא יצא טוב, והוא לא ענה לי. כואב. זה, זה, זה באמת בעשה. זה באמת בעשה, כן. Uh, אז, אז אני מאוד מבין את הכאב. עכשיו, <laughs> ספר לי על התקופה הזאת שכן, אתה, אתה נגיד סתם חווית את ה-ICFG, uh, היה את הכנסים האלה, כאילו, איך היה, הלכתם לכנסים ביחד? מה זה היה שם? היו שלושה כנסים שהיינו בהם, כאילו אני הייתי בהם, כנס גיימון 2016, סוף 2016 נראה לי, זה היה הכנס הראשון שהיה בארץ נראה לי, של גיימינג, של איזה בחור מסוים שפשוט רצה להתחיל עם זה, הוא עשה את זה בצורה די חובבנית, גם בחור, כאילו בגני תקווה. גרני תקווה, איפה זה? כזה במה. זה, לא, זה, לא אל... אל... זה לא היה סוף 2016, אחי. זה היה שם ס... לפני. סוף 2015. 2015 ב-2016 אני הייתי. לא. היית ב-2017, לא? סוף 2017. הייתי סוף 2016. בראשון לציון. סוף 2016, כי התחלתי תהליך גיוס למשטרה. לא עוד סגור עוד על התאריכים. אני סגור, כי אני זוכר תקשיב, מה הדיוט. תקשיב, עדיין. תקשיב, <laughs> אני לא סגור <laughs> על התאריכים, <laughs> אני כן יודע שגיימון הראשון היה... רק אני, אני באתי לבד, ירינו היה איתי כל הכנס, שון גם הגיע, אה, שם אה, היה פאנל יוטיוברים עם כל מיני יוטיוברים מוכרים, קילינג עדש אקס, שדוס קרופס, אמיר, כן, שגם מלא יוטיוברים קידמו אותי באותה תקופה אגב, קילינג עדש אקס, פיקסטורה, שדוס קרופס, מלא ערוצים ואני באמת, הם באמת התחילו לי את הדרך, הם חס... אפילו שהסרטון לא כזה התקדם, שלהם, של הקידום, הם עדיין אה, גרמו לי אה, להיחשף לקהילות אחרות. Mm. ואולי בגלל זה הצלחתי עד היום. ما, מה זאת אומרת הצלחת? מה, מה מבחינתך ההצלחה הזאתי? כשאתה ייחס לקהילות מסוימות, אז אה, יותר ויותר אנשים, כאילו, הקהילה הזאתי אה, בנויה מקהילות. מה זאת אומרת? יש את הקהילה של... זה לא קהילה אחת גדולה, לפחות פעם לא היה ככה. זה פשוט היה מבוסס על קהילות, נגיד... ככה לפחות אני ראיתי את זה. היו ערוצים שהצופים שלהם היו צופים רק שלהם. Aha. אז אתה בא ופתאום מקדם מישהו, והצופים שלהם נה... נהיו פתאום גם צופים שלי. כן, אבל זה גם כאילו לא הייתה הרבה תחרות, אני מניח. כן. בסופו של יום. ואחרי זה, נגיד סתם, זה היה להם קל לעשות את זה, כי הם לא ראו שינויים בצופים, נניח. הם ראו, וואלה, אני עוזר לך להגדיל את העוגה שלך, אח שלי, הכל טוב. כמו שאמרתי, פעם לא באמת כאילו היה אינטרס לשום דבר, פעם היה רצון טוב לקדם בן אדם, כי הוא רואה את, ה... רואים את ההשקעה שלו, אפילו אם הערוץ שלו היה מספיק תוכן כאילו איכותי מבחינת האיכות של הסרטון, לא תוכן איכותי מבחינת התוכן עצמו, היו מקדמים אותך פעם. Mm. היום זה כבר לא ככה. Okay. גם אם אתה משקיע והאיכות של הסרטונים שלך טובה, אבל התוכן שלך הוא פשוט, כמונו, כאחורולד סקול, אה, לא באמת ייקחו אותך ברצינות, אה, ערוץ חארטה כזה. וזה מבאס כאילו בפייס ואליו כשאתם מבינים את זה? כן. Okay. כי, שמע, עם כל הרצון שלנו להצליח ביוטיוב, אה, ש, שאתה כאילו עכשיו בקהילה הזאת עם כל הרצון שלך להצליח ביוטיוב זה די קשה. כי עכשיו זה באמת כאילו נמדד על פי כמות הסאבים. אם אין לך הרבה סאבים אנשים פשוט לא יסתכלו עליך. אם יש לך הרבה סאבים עוד איכשהו יסתכלו עליך אבל ינסו להבין מה מעניין בך. אלי, לך זה היה חשוב העניין הזה של הכמות עוקבים הזאת בשלב מסוים? כאילו זה עניין אותך? לא, בסופו של דבר את כולם זה מעניין הכמות עוקבים, כי זה די מראה איזשהו שהוא פידבק על העבודה הקשה שלך. מי שבא ואומר לך תשמע לא מעניין אותי אני אעשה תוכן ולא מעניין אותי עם אליסב אחד, שקרן. מה אתה אומר? אין דבר כזה. אני חייב גם להגיד שכל הקידומים שבעצם עשו לנו זה היה רק בערוץ השני, בערוץ השלישי כבר פתחנו כאילו ממש כאילו את הערוץ מחדש פעם אחרונה ואמרנו אין לנו כבר למה לעשות קידומים, מכירים אותנו. והם באמת הכירו. Uh, כן, yeah. חלקם הכירו, פתחנו את הערוץ, העלינו את הסרטונים ברגיל, אתה יודע, לכיף, לא באמת התייחסנו לעוקבים, ולאט לאט זה עלה, אלף, אלפיים, חמשת אלפים, ששת אלפים, שמונת אלפים, עשר אלף, עד שהגענו לשתים עשרה אלף, שלוש מאות. מה שדפק אותנו זה ההפסקה הגדולה שעשינו, ואז האלגוריתם של יוטיוב. Yeah. עשיתי עוד הפסקה פעם מאוד גדולה, למרות. כמו שאמרתי, של שמונה חודשים, שיחקתי בוורזון, לא הייתה לי מוטיבציה בשיט ביוטיוב, ופשוט מאוד בזמן הזה. לא יודע, לא היה לי מוטיבציה, לא היה לי מה, לא היה לי חשק כנראה, ופשוט שיחקתי רק וורזון, ארבע עונות או שלוש עונות ברצף, עם חברים שלי שלא קשורים ליוטיוב, ואחרי שרציתי כבר לחזור, עם תוכן מחודש גם, שזה תוכן לא רו, כמו שאמרתי לך אז, אז הייתי עושה, תראה, תוכן רו, שזה בעצם פשוט לצלם סרטון, לחתוך ממנו את הקטעים שאתה לא רוצה שישמעו, שזה וזהו. בעיקר, שזה בעצם מקסימום דקה, לשים אינטרו-אוטו לרנדר, לעלות, זהו. זה בעצם התוכן רוב, ובאמת, משם הצלחנו, אנשים אהבו את זה. Mm. זה באמת מה שייחד אותנו, מ... אני חושב, זה מה שייחד אותנו משאר הקהילה. כי לא באמת ראיתי עוד ערוצים בקהילה היום ובקהילה הישנה, שבאמת מעלים תוכן שהוא מעל 45 דקות סרטון שלם בלי עריכה. אה, ככה, עם כאילו סדרה, עם פרקים. ואנחנו היינו עושים את זה ממש הרבה. ואז, כפי שטוב אמר בפודקאסט שלי איתו, כשכסף נכנס לעניינים הדברים משתנים. אז אה, פה אני רוצה לשמוע כאילו, גם את החוויות שלכם כשאתם חוויתם את זה, כלומר, 게... זה גם 게... לא קשור לכסף, זה גם קשור לסבלנות של הצופים שכבר נאבדה ממזמן, כי הדור נהיה חדש יותר, הדור הוא יותר צעיר, וכל הדור הקודם של הקהילה שהיו בני 14 פעם, היום הם כבר בני 19-20 או אפילו יותר, והם פשוט אה, נעלמו. אז לא. אין, אין לי יותר סבלנים. אבל אני לא, לא חושב שזאת רק הבעיה, ופה נגיד סתם אלי, אני יכול... ת, תוסיף לזה. הרי... כמו, ככל שה... לא יודע, הדורות הלכו, והלכו ונעשו יותר כאילו מתקדמים, התוכן נעשה באיכות יותר טובה הרי. ואז, האנשים שנכנסו ישר ליוטיוב, היה להם את הציפייה הזאת לקבל את זה בסטנדרט. פתאום, כשאתה... אני רואה עכשיו את ICFG, או Nightmare, ווטאבר, עכשיו, אני לא, לא אצפה בזה נניח, כי אני אעדיף את האדיטינג זה בשנייה, אתה נגיד צורח טיקטוק אה, עכשיו? אלי כן כן כן. ו, ומה מה התחושות שלך מזה כאילו אתה אתה רואה יותר מיוטיוב את זה או נגיד סתם אתה רואה יותר טיק טוק איך, איך אתה תופס את זה גם. תשמע, היום לדעתי טיק טוק יותר חזק מיוטיוב ואני אחדד לך גם למה כי טיק טוק זה משהו שהוא מאוד מהיר מאוד זמין אם עכשיו אני אכנס עכשיו יש לי 10 דקות לשרוף אני אכנס לטיק טוק. אני אשרוף 10 דקות בכלום זמן כאילו. ב, ב, ב... יעבור אני מהר. לא שיק, yeah. מה, אני, אני שם בטיקטוק זה כאילו חצי שעה אחי. ויוטוב <laughs> כל סרטון שתיכנס הוא מינימום 20 דקות, חצי שעה. זה, זה, וזה מאוד מאוד אינדיבידואלי, זה מאוד, זה כאילו, זה לא שאתה רואה כמה תכנים בחצי שעה, אתה רואה משהו אחד בחצי שעה. נכון. אני, אתה מבין? אה, ככה אני תופס את זה. לדעתי טיקטוק אה, היום הרבה יותר חזק מיוטוב. וזה מה שאני חושב שהוא, <coughs> זה לא יגיד הבעיה שלכם הייתה, אבל כבן אדם שצופה מהצד, ואז תוסיפו לי, עצם העובדה שלא עשיתם את האדפטציה הזאת, כפי שהאחרים עשו, בין אם זה, כמו שציינת לפני, זה שחר, סטינגר, טובוף כל הערוצים האלה, אפילו אני יכול להגיד לשדוסקופס shed of לעשות האדפטציה הזאת של 100 תוכן הרוע הזה, לתוכן הזה שאתה רצית לעשות נניח, שהוא יותר ערוך, יותר attention span, grabbing וכל מיני כאלה, זה מה שעצר אתכם. אתה מסכים איתי? כן, לא אתם מסכימים איתי? לא. כי אני, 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 אם לא אמרתי לך, אני כן ניסיתי לעשות את התוכן הזה. לא מושקע כמו שהם עושים, לא יותר מדי היפר-אקטיבי כמו שהם עושים, שכל שנייה צץ חמים. אבל כן, בחזרה לערוץ ה-ICFG השלישי, אחרי שמונה חודשים של היעדרות, כן ניסיתי לעשות סרטונים חדשים יותר, עם עריכה, שהסרטונים לא יהיו 45 דקות, 50 דקות, שעה, שהם יהיו גג, מקסימום 30 דקות, ועם כאילו highlights כאלה, אתה יודע, שלא יהיה רואו, שיהיה רק הקטעים הטובים, ולחסל ול, ממש קטעים בד. יבשים. כן. ובגלל האלגוריתם שקשה, על שמונה חודשים, אתה יודע, לא הפעלתי את הערוץ, לא לייבים, לא כלום, אז הצפיות ירדו, התחלתי באמת להשקיע ברמה מטורפת חצי שנה שלמה רק לעלות סרטונים, לייבים, אפילו שילמתי כסף על אוברלייז ללייבים, כי באותו הזמן לא הייתי עושה הרבה לייבים, התחלתי עם זה רק. והתחלתי לשלם הרבה כסף, כאילו, מה זה הרבה כסף? סביבות ה-300-400 שקל על אוברלייז, אינטרואים, דברים כאלה, בשביל שבאמת הערוץ יהיה משודרג, אתה יודע, ש... יראו שאני משקיע. אבל הרווחת סכום כזה, כאילו, בתקופה שלכם ב-ICFG, הרווחתם סכום כזה? נכבד, כאילו, כלומר. איך זה, נגיד, סתם מהכסף של תגדיר פעם? תגידי נכבד, תגידי נכבד. אני, אני רוצה להגיד, כאילו, ביחס לקהילה של פעם, אולי כמה... אני יכול שקלים. להגיד לך שפעם, אני יכול להגיד לך שפעם הכי הרבה שקיבלתי בחודש אחד, 60 דולר. פעם. כמו שאני מקבל עכשיו. וואו, זה הזוי. מה, מהיוטיוב yeah. כרגע? זה, זה סבבה לגמרי. לערוץ כאילו עם 500 רשומים, זה, זה סבא... סבבה לגמרי. אבל <laughs> השאלה, הש, השאלה אם זה מפעם להיום, היא משתנה. זאת אומרת, אם אני לוקח את הערוץ שלך עכשיו חמש שנים אחורה, okay. אתה תקבל אותו דבר? לא נראה לי, כי ה-CPM, הרי... Uh... יש תכנים מסוימים שמקבלים יותר כסף, נתחיל מזה. אה, נכון, נכון. אז נניח תוכן של פייננס יקבל הרבה יותר מאשר תוכן של, לא יודע, דת נניח, או כל מיני כאלה, אמונה, נזירים וכל מיני כאלה. זה, אז זה תלוי בזה, אבל וואלה, שאלה טובה, אני לא יודע איך לענות לך עליה, אני מניח, מניח שלא, מניח שהייתי מקבל פחות. צריך לבדוק את הגרפים. פעם, אני אגיד לך מה, פעם בקהילה הישנה, אה, היו מקרים שהיינו מעלים על משחקים לא מוכרים, והכרנו אותם הצופים והם התלהבו מזה, ואשכרה צפו בנו בגלל זה. בגלל היום... האינדי גיימס. כן. היום אתה מנסה לעלות משחקים לא מוכרים, אין לך הרבה צפיות. היוטיוב היוט הלך התפתח והמון דברים השתנו. לצורך דוגמא אם פעם היה תוכן מסוים שהוא שלט באזור וזה היה הדרך ארץ נקרא לזה ובא איזה שהוא יוטובר גדול נגיד סטייל פיודיפיי והוא התחיל לעשות איזה שהוא תוכן שהוא שונה אנשים הלכו בדרך שלו. ואז הצופים ראו את הדרך הזאת ואמרו זה הדרך הנכונה לראות סרטונים. אהה הוא קבע את הטרשט כאילו אתה אומר. שבאתי להגיד, <דיר> מה, שבאתי להגיד, מה שבאתי להגיד ממה שאמרתי מקודם. זה שפעם כאילו היית יכול לעלות סרטונים על דברים לא מוכרים, עדיין היו לך צפיות. היום ערוצים באמת מתלבטים אם לעלות על דברים לא מוכרים, או דברים שהם לא יודעים אם יצליחו, כי אנשים לא מכירים את זה, אז הם כאילו פוחדים על הזמן שהם ישקיעו. אז פה זה מעניין אותי, כי אני דיברתי איתך על זה לפני, בכלי לפני כמה ימים, יכול להיות אפילו יותר. הרי אם רונן, או כל יוצר תוכן גדול בקהילה הנוכחית שלנו, ייקח, לא יודע מה, וינסה לקדם איזשהו משחק. כמו שפיודיפאי עשה עם מונגס וכל מיני כאלה, הרבה מאוד היוטיפאים הגדולים עשו okay. עם המשחקים האלה. האם זה יכול לגרום למצב שאנשים ילכו רק לצפיות באנגלית כי הם לא רוצים לצפות, או שבגלל שזה הסטנדרט, הם יצפו בזה? בישראל, כמובן. אתה מבין על מה לא, אני מדבר? לא, לא, לא כל כך הבנתי את השאלה. אוקיי, okay, אז נניח... ב, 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 במחיר שהם לא מבינים את השפה? לא, נניח עכשיו... לא, לא, לא. לא אני, אני אסביר. הרי אם אני צופה ישראלי, סבבה, אני בן 16 נניח, ואני okay. צופה בתוכן של כל היוצרי תוכן הגדולים, נגיד רונן, פדיקסול וכולי, הם בוחרים כולם להתרכז באיזשהו משחק אינדי, כלשהו, חדש, בסדר? אוקיי. Okay. והם מעלים רק אותו בתור טרנד, נניח, בסדר? <אז, אז האם זה יגרום לקהל צופים להיכנס לתוך הטרנד הזה, ואפילו להגדיל ככה ערוצים אחרים, נניח, או לחלופין, ירדו הצפיות בקהילה הישראלית בכלל, והם ילכו לצפות באנגלית. בנגיד סתם, גיוון משחקים אחר. הבנתי. אה, כן, זה יכול לקרות. לדעתי כן, אם עכשיו פיודיפיי יעלה על איזה יעלה איזה משחק אה, כלשהו שהוא לא מוכר, יכול להיות שהרבה צופים יתחילו לחפש סרטונים על המשחק הזה. ויעזבו עכשיו את אה, Call of Duty לאיזה תקופה. נכון. אה. שזה סוג, סוג שיש איזה טרנד חולף. אוקיי, okay. <coughs> ואם נגיד סתם עכשיו אנחנו משחקים באיזשהו משחק, נגיד, לא יודע, נגיד, נגיד וקאפד, בסדר? עכשיו רונן בחר לשחק בקאפד, ובעולם עכשיו הם משחקים בארפי. אז אם נגיד הארפי הוא טרנד עולמי, ובישראל זה קאפד, אז אנשים יעזבו לטרנד העולמי? יכול להיות שהם יעזבו לטרנד העולמי, או שיראו קודם כל את הטרנד העולמי, ואחרי זה יראו את ה... אני את לא ה... חושב, אני חושב, היום הקהילה שלנו בנויה מילדים, הם לרוב לא צופים בתוכן העולמי, אז הם יצפו בתוכן ה... הישראלי, כי מן הסתם זה עברית, רובם לא יודעים אנגלית. וזה זה, פשוט... זה, זה, זה תכלס, הקטע בקהילה הישראלית זה שהתוכן של המבוגרים לא נמצא פה, כי כולם הולכים לאנגלית. כן. נכון בסופו של דבר כן אבל אל תשכח שאנשים בסופו של דבר מתפתחים אנשים לומדים אנגלית נכון ויש המון המון אנשים שאומרים טוב אז אני לא מבין הכל אני מבין חלק אבל עדיין התוכן שלו טוב. איכותי יותר. כן זה לא בהכרח נכון שאם עכשיו אני לא יודע אנגלית אז אני לא אראה את התוכן באנגלית. אני רואה אתה הזה מזכיר לי? זה מזכיר לי כמו תוכי שמזיז את הראש שלו? אני רואה, איפה התוכי שלך? שרה. יושנת. יושנת. אני מחכה שהיא תגדל עוד קצת. איי. אתה יודע איזה טעים זה תוכי בגריל? אלי, ספר לצופים איך היא נשכה לך את האוזן. איך נתתי לה בעיטה לתוך הווטרינה. וואי, וואי, וואי. זה צער רע לך. אין לי מתעלל, אותך לטל גלבוע. אותך לטל גלבוע, אני מת. וואי, אז איך אתם חווים עכשיו, לא יודע, את יוטיוב, ואולי אם חלק מכם גם צופים בקהילה הישראלית, איך אתם חווים אותה? כי אנשים שוואלה היו יותר מעשר שנים לפני יוטיוברים, כאילו, הזוי, אבל משהו בסגנון הזה. אני יכול להגיד לך שהיום זה ממש קשה להיות ערוץ מתחיל. היום ממש קשה? לך, אני אגיד לך את האמת. אני אגיד לך גם למה. ואת כל האמת. רגע, חכה שנייה אלי. זה שעברנו לערוץ החדש, זה נטו בגלל שלא הצלחנו עם השיפור תוכן. אפילו תוכן שהיום כאילו, כאילו התקדמנו, אתה יודע, אין רואו יותר, יש רק איילייטס. אפילו בערוץ החדש אני עושה רק איילייטס, אין יותר רואו. התקדמנו, ועדיין כאילו האלגוריתם נשאר הוא, כאילו פגוע, פגום. ובגלל זה עברנו לערוץ חדש. בגלל עצה שקיבלתי אה, מחברים. אמרו לי, תעבור לערוץ חדש, גם תעשה מיתוג חדש, תעשה, תתחיל לך את האלגוריתם מחדש, הפעם אחת תעשה הפסקות, תתנהל כמו שצריך, תעלה סרטונים טובים ואתה תצליח. <laughs> ואני יכול להגיד לך, <laughs> שאחרי משהו כמו שנה ומשהו שהייתי בערוץ בלזמס שהתחלתי עד עכשיו, זו הייתה השנה הכי קשה להשיג את הרישומים האלה, אני כמעט עם אלף רישומים, והעסקתי אותם ממש קשה, בעזרת חברים גם שקידמו אותי בזה שהייתי איתם בלייב, הם אמרו תעשו סאב וזה. וזה היה ממש קשה, גם היום כאילו אני, אני מאמין שאני גם לא יכול להצליח יותר מזה בגלל שאני ערוץ קטן, אבל יש לפעמים יתרונות, יתרונות שנגיד סתם דוגמה באים אליי, אתה נגיד סתם דוגמה באת אליי, אמרת רגע אתה לא שחר אם ישראל סנטה פור גמרס, אמרתי לך כן. אז אמרת וואו הוא OG אז אתה מבין זה ששיניתי את השם לבלאז לא יודעים שאני ICFG שחר אז לא יכולים לבוא ולדעת וואו אני אתן לו סאפ כי הוא OG והוא מעניין כי הוא OG מן הסתם יש לו מה לספר אז מה שרואים זה רק בלאז לא יודעים שזה אני וזה לא די דופק מה? אותך כאילו בקטע הזה? זה דופק אותי זה דופק אותי אפילו שאני אפילו שהקול שלי לא השתנה מאז ICFG כי עבר כולם בערך כמה שנה וחצי זה דופק. עד כי... שאתה לא אמרת לי, לא ידעתי, כאילו, שתהיה בעניין. לא זיהית את הכל? לא, מן הסתם שהוא נשמע לי מוכר, אבל שמעתי הרבה מאוד יוצרי תוכן באותה תקופה, אז כאילו, לא, לא עשיתי את האסוציאציה, כאילו היה נשמע לי מוכר כזה, אבל לא... לא, אתה מבין? אם היה רשום נגיד סתם ICFG, יכול להיות שהייתי עושה את הכישור, הייתי אומר כזה, אוקיי, מעניין. שאחריהם נגיד סתם. שאחריהם לגמרי, הייתי זוכר, ברור. כן. אני זוכר גם, אם אני לא טועה, אתה, אתה שאלת אותי פעם ראשונה, לפני שעוד ידעת שאני שחרים, אמרת, שאלת אותי, תגיד, למה יש לך ICFG בדיסקורד? כן, נכון. ואז נכון. אמרתי לך, מה זה למה? כי אני ICFG, סי אף גי אני איזרסנטה פור גיימרס. ואז אז... אמרתי לי, לא נכון! נכון, נכון. <laughs> אז וזה... אלי, תספר גם מה, איך אתה חווה, נגיד, סתם את היוטיוב, ואני לא יודע אם אתה רואה בכלל את היוטיוב הישראלי, אבל בכללי. היום פחות האמת אבל uh, באתי להגיד משהו לגבי מה ששחר אמר. היום ערוצים מתחילים הרבה יותר קשה להם מהסיבה הכי פשוטה בעולם שנהיה כל כך הרבה יוצרי תוכן ישראלי. אנשים <צור> eh, המון אנשים היום פותחים ערוצים וזה לא מה שהיה פעם פעם אם היה 10 עשר ערוצים 20 ערוצים היום יש שמותיים ושלוש מאות היו יותר נו לא אה. אני סתם אומר לצורך השוואה. ביחס פעם, כן ביחס אם פעם ה-20 היום יש לך 300 חדשים אם נגיד אם פעם כל... היה 100 היום יש לך איזה אלף. בדיוק אז הרבה יותר קשה להתקדם כי מאוד קשה לעשות את ההבדלה מהערוצים החדשים האיכותיים לערוצים החדשים הלא איכותיים כי בסופו של דבר אתה נבלע בפנים. חנוף מאיר. לא תמיד, לא הגיעו אליך תמיד כי האלגוריתם גם פחות יחשוף אותך לאנשים. אני אגיד לך את האמת גם, אני מרגיש שהאלגוריתם השתנה לרעה, כאילו, בקטע כזה שהוא לא מקדם כבר ערוצים קטנים. פעם אתה לא... ראית, איך, איך התקדמנו בערוץ השלישי? אבל, אבל אתה לא יכול לצפות שקדם, אתה לא יכול לצפות מהאלגוריתם שקדם ערוצים קטנים, והסיבה <אז> הפשוטה שיש לך עכשיו אלף ערוצים קטנים, וזה לא נכון. מה שהיה פעם. הוא ברור, לא יכול הוא לעשות הבדלה. אבל סתם דוגמה, אתה מעלה סרטון על uh, ביקפוט, ואתה שם תגיות של ביקפוט. אבל איתך מעלים עוד 200 אנשים על ביג פוט שהם ערוצים חדשים. אז זהו. אז בגלל זה אתה כותב ביג פוט, ואז משהו בעברית, וזה מוצא לך רק את הישראלים. אוקיי, אבל גם הם כותבים את זה. אז הוא אומר שכאילו יש של דבר מוצאים אותך, אבל... מוצאים אותך, אבל אם פעם היה שלושה אנשים שעשו את התגיות האלה, אז השלושה האלה קופצים בשלושה הראשונים. אבל היום 300 אנשים עושים לך את זה, כי נהיה לך יותר ערוצים, אין מה לעשות. ומעבר לזה שנהיה יותר ערוצים, יש כל כך הרבה אנשים ישראלים שכבר אחורה, שנים אחורה, העלו סרטונים על ביק פוט, עם הרבה יותר צפיות, אז מן הסתם שאלגוריתם של, של יוטיוב יקפיץ אותם כראשונים. נכון. אתה תהיה אי שם בין האחרונים. אתה לא תלך לסינון ותלחוץ על אפלואו דייט, כאילו מה הכי מוקדם שיעלה, נגיד סתם. את, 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 נכון, אתה תלך לאחרי הרבה צפיות, זה מה שייתן לך ביי דפולט. Ee, בסופו של דבר ee, מה מה כן לדעתי ערוצים חדשים צריכים לתפוס משחקים חדשים בשנייה שהם יוצאים. בידו. בשנייה שהם יוצאים זה גם זה לא, היה... לא בהכרח נכון היום בקהילה כי אני מלא פעמים עשיתי משחקים חדשים שממש כאילו היו באותה זמן פופולריים בעולם תפסו כאילו תאוצה ולא בהכרח <עד> היום זה ממש כי קשה זה לא... לקדם <עד> כאילו לא בהכרח חיפוש תקשיב, היום בקהילה צריך שמשחק יהיה 10, 9 מתוך 10 או 10 מתוך 10 בשביל שהמשחק באמת יהיה שווה, כאילו שהמשחק יהיה מקודם בארץ. אבל זה כי הם... הגיימינג מת, טוב. בלי כאילו לבנתיים, השנה הזאת היא מת. אין דבר כזה לא. הגיימינג מת. אבל תבין מה אני אומר, הקאז'ואלס פחות הילכו נגיד סתם לשחק אלדן רינג, אין משחק חוץ מאולי פורטנייט שהוא מאוד, מאוד קאז'ואל, והארפי כמובן, כן. נכון, שהם קאז'ואלס. CS הוא פחות casual מאשר שני המשחקים האלה, לדעתי. כאילו, בנאדם... אין צורך לתוכן מ-CS, רק שתדע. ברור. דברים אני נגיד כצופה, אף פעם לא אהבתי לצפות ב-CS. אף פעם לא. באמת? אולי ב-1.6, אבל... אני נגיד סרטון ארוך של CS לא. אם זה סרטון של, אתה יודע, של... נגיד פעם אנחנו היינו עושים סרטונים, פעם היינו עושים סדרה כזאת של... אז אני לא יודע אם אתה זוכר אלי, אבל uh, קראו לסדרה סילברים בקומפ. כן. Okay. זה היה סרטון, כל פרק היינו פשוט uh, uh, נכנסים לקומפ ומצלמים ועורכים את הקטעים הכי טובים. אוקיי. Okay. אני עדיף לראות את זה מאשר קטע של 40 דקות שאין בו פרואנטה לדעתי. אתה יודע, אבל זה כאילו מה שהעלינו, אז בזכות זה הצלחנו אלי. <laughs> אני זוכר אני אומר אני אישית אני מדבר בפני עצמי אישית על כל הקהילה מה שהם מעלים. נכון. כאילו אין ערוץ אי-אס בעיקרון שמעלים עכשיו תוכן. לא. אין. שמע אני מסכים איתך שהתוכן הזה קצת אה, יכול אה, לעשות טריגר לאנשים כאילו מבחינת הזמנים כאילו מה אתה מעלה תוכן 45 דקות בלי עריכה. נכון. איך אני אצפה בזה 아, זה לא לייב. אה. אני אה... חושב שהיום תוכן טוב. שיכול לעורר המון צפיות זה תוכן נוסטלגי. כן? איזה תוכן נוסטלגי? מה זאת אומרת? משחקים נוסטלגיים? הפיג'מות נגיד סתם. אפילו ל... דברים נוסטלגיים, כי בסופו של דבר אנשים רוצים להיזכר בדברים שכבר מתו בוא נגיד ככה. ואין היום הרבה ערוצים שעושים את זה דרך אגב. זה למה זה היה לי חשוב אתה יודע? יש טיפה מכוונים לכיוון הרטו אבל כן הבנתי למה אתה מתכוון. כי בסופו של יום, וזה למה נגיד סתם עשיתי את הפודקאסט הזה, הרי אני מאוד מסכים איתך. בסופו של יום, כשאנחנו מדברים גם עם אנשים שהיו איתנו בילדות, זה לא מרגש, כאילו, זה מאוד מרגש. כי אתה זוכר איתם את התקופות האלה של, היי, הייתי בבית ספר, הייתי ביסודי. וואו, היה טוב, אה? אה הייתי מה... תמים. הייתי תמים. זה טריגר לאיזושהי תקופה. זה לא בהכרח, התוכנית הזאת, תעשה לך איזה משהו, זה פשוט... יזרוק אותך אחורה למה שחווית באותה תקופה ואיך ראית את זה מהעיניים שלך כילד. נכון. שסתם דברים, אני עכשיו תראה שמינייה, אני, אני לפחות, כן, אני כבר בן 27, ואם עכשיו אני רואה שמינייה זה יזרוק אותי ל, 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 לרגע הזה שאני חוזר אה, בכיתה ג' וד' לבית בשעה 1.5 ובשתיים אני יודע שאני רואה שמינייה ואוכל אה, פסטה עם שניצל. אני כל כך <אז> מבין אותך. זה זורק אותך אחורה לתקופה הזאת, ואתה חי שוב את הרגע. נכון, חי שוב את הרגע, זה מאוד נכון. אני נגיד, אה, עם מילר, אמר, זה למה אני רוצה כל כך להביא אותו, כי הבן אדם היה כל, היה כל כך חלק אינטגרלי באותו שנה הזאת, שנתיים שראיתי אותו בצורה רצופה כזאת, אני חושב זה היה יותר, אבל כי, כי הייתי רואה אותו כל הזמן, כאילו לא, באמת, ונהניתי לשמוע ונהניתי לראות. וזה uh, למה, נגיד, סתם, זה מבאס אותי שאני עדיין לא יכולתי לראיין אותו. אבל מי יודע, אולי יצא לי, אתה מבין? או לראיין כל יוטיובר אחר, אתה מבין? וזה היופי. וזה מה שאני מקשים פה, אתה מבין? זה כאילו חלומות שאנחנו... יש כאלה שיכולים להקים אותם, ויש כאלה שלא. נגיד, סתם, שחר, קרה לך סיטואציה מסוימת, שנגיד, סתם נתקלת גם באנשים שהם היו נוסטליקה בשבילך? או אלי, גם אני אשמח לשמוע. וואו. אה, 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 נוספים. אנשים שהם נוספים בשבילי? כן, לי. כן. את האמת קרה ממזמן, לא ממזמן מקרה, שבו בעצם, אה, אחד מהאנשים שבעצם צילמנו איתם סרטון, אה, לפני משהו כמו 4-5 שנים, פתאום בא אליי, אחרי שהוא נעלם, פשוט בא אליי ואמר, אה, אה, הנה אני. <laughs> אז כאילו זה היה, זה היה יחסית כאילו, מה יש לי עם זה? <laughs> זה היה כזה מפתיע כזה, אתה יודע. כן. זה, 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 זה הרגיש נוסטלגי, וזה היה כיף לעלות, לעלות איתו זיכרונות על הקהילה הישנה, כמו שאנחנו עכשיו מעלים אה, ביחד. ובכלל, כאילו, הדרך שבה בעצם אה, אה, הדגשנו את, ה, את הדבר הזה שבאמת היה בסרטון, שהוא עוד יותר כאילו גרם לנו אה, לצחוק עוד יותר ולהיזכר ב, ברגע הזה. נכון. אלי? היה את האמת שלא, אין לי אנשים נוסטלגיים שאני רואה כאילו אנשים לא יוצא לי נגיד סנגמה בזמן האחרון לא אבל מה שאני זוכר מזמן מצאתי על המחשב שלי את האתרי רדיו. אה וואו. משנת 2000. הוא גם מצא עיצובים שהייתי שולח לו אז פעם זה היה עיצובים הראשונים שהייתי עושה. עיצובים וקידודים וזה די החזיר אותי אחורה או שאני לפעמים סתם פותח את הקוד שתכנתתי בסם ומסתכל ורואה מה עשיתי. זה רואה קודם יודע יודע לגיל 15-16. אתה יודע מה הזכרת לי עכשיו? וואו אם אני אומר לך את זה עכשיו. אה. כל מי שרץ ורואה, כל מי שרואה את הפודקאסט הזה עכשיו ירוץ ליוטיוב ויראה את הדברים האלה ואני עומד לקבור את עצמי חי. <laughs> לפני שעוד הכרתי את אלי, לא בעצם בזמן שהייתי בקשר עם אלי. לפני שהקמתי את אייסיף ג'י איתו, היה לי ערוץ בשם... מכיר את זה אלי? לא, אבל זה מנסה מצחיק. כן? והייתי בגיל 14-15 ככה, עם כל ילד, ילד, כל ילד, לא כזה. היו שניים כאן ילד, בוא נגיד ככה. Yeah. וזה היה בדיוק התקופה שהתחלתי ללמוד כל מיני פיצ'רים בסוני וגאס. והיה שם אלמנט שאתה מקליט אה, את עצמך על סרטון. אה וואו. קומנטרי. מקליט את עצמך על סרטון. <laughs> ופשוט לקחתי אה, כתבה של שומר מסך, שומר מסך של אמנון לוי נראה לי. ופשוט מאוד, אה, הורדתי את הסאונד ופשוט התחלתי לחקות אותו בקול מצחיק כזה של שלום לכם, אני שומר משך. <laughs> וזה היה כאילו הכי ילדותי שיש, זה היה סרטון של שתי דקות, לא הבנתי על מה אני יכול לדבר שתי דקות. והיו גם את הסרטונים שכביכול עשיתי מערכות בסאמפ, שזה פשוט רק לעצב אזורים, לשים להם פקודות uh -huh. ופיקים ולהעלות אותם ל-fxp, אז העליתי סרטונים כאלה עם... עם שיר ג'יימס בונד ברקע, חזק. ופשוט מאוד העליתי את המערכות. והיו לי כל מיני עוד סרטונים, לא יודע אם אתם תיכנסו, תכתבו, אתם תראו את הבושה הכי גדולה שלי ביוטיוב. היו עוד הרבה בושות, אבל למזלים הצלחתי למחוק אותם. אני זוכר את ה... שעשינו את האתגר הסוכריות עם ברק. שזה לא עלה עליו. כן, זה לא עלה בסוף. זה לא עלה בסוף? לא, לא עלה לא, בסוף. לא, נכון, לא עלינו, ו... לא עלה אני בסוף. זוכ, לא אני, להלמה... את... אני זוכר את היום הזה, וואו. אה, אני זוכר למה. זה היה... קנינו, זה... קנינו, זה... קנינו את הממתקים, קנינו את הסוכריות המגעילות מאי ebay ממש okay. קנינו שלוש או שתי חבילות מ-ebay, ו... <laughs> ואחרי הסרטון מתברר שבעצם מכרו לנו סוכריות, חבילה, עם רק סוכריות מגעילות. אמור, אתה אומר? להיות, אמור להיות חצי סוכריות מגעילות חצי סוכריות טעימות ורק סוכריות מגעילות קיבלנו ואנחנו לא מבינים למה יוצא לנו רק סוכריות מגעילות. <laughs> היה אולי <laughs> איזה רק שתיים או שלוש סוכריות טעימות. עשינו באותו ערב נראה לדעתי עשינו שתי סיר, אני זוכר את הערב הזה כי אני הייתי בתהליך גיוס למשטרה <laughs> הלכנו אכלנו ב.. איך קוראים לזה איך קוראים לזה? אני, <laughs> לא <קטע>. <laughs> אני לא אגיד לא, לא את השם <laughs> כי. <laughs> כי זה עסק שהיה קיים רק בעיר שלי ואני לא רוצה לחשוף את העיר שלי, אבל זה היה שם כזה. לא, לא, גם אכלנו, אבל לפני זה אכלנו בראשון. אה, באנטריקוטה, זה קיבלתי דוח, זה היה אחרי, וואי, זה היה קטע מצחיק. זה היה אחרי לא, אני חייב לספר. היה את הכנס גיימינג, שהיה בראשון, הגיימון, זה היה בסינימה. אני באתי הפוך ממש, באתי בצהריים, ו... טוב, היינו ב, היינו בגיימון שבאנו לצאת ירדנו לאיפה שכניתי את הרכב ואני שם עם המפתח כמו מפגר מחפש את האוטו <laughs> אני כבר בא, אומר זהו גנבו לי את האוטו, אני נסרט, התבלבלתי בקומה, אז זה החניון כאילו? כן, דרך yeah. עניין, כמה קומות. עניין ו... של הסינימה. של הסינימה. אוקיי. הלכנו, הכנו ואז נסענו לשחר. הייתי גמור, אני זוכר, שחר העיר אותי, הכריח אותי להתקלם. אנחנו קנינו כאילו את האנטריקוטה. אלי שכח לספר את זה, אבל ברק נשאר באוטו בשביל שהוא לא יקבל את הדוח. וואי, אני זוכר, <laughs> בא <laughs> לי זה, משטרה, החניתי זה... באדום לבן עם שתי גלגלים על המדרכה, ואז בא לי משטרה, <laughs> ו... אמרה לי זהו אתה מקבל דוח ואני התחלתי לריב איתם והיה שם בלאגן ואמרתי להם מה חבר'ה אני רעב כל היום הייתי בלשכת הייתי בלשכת גיוס של המשטרה תוותרו לי תרחמו עליי קצת ואז הם אמרו לי יש לך איך להוכח את זה התחלתי להוציא להם מסמכים שם בסוף ויתרו לי אמרו לי תזרקת האוטו, וזה הזזתי את האוטו נסענו לשחר כמעט הרקתי את האוטו אני לא זוכר היית בכל היומיים של הכנס או היית רק ביום האחרון הייתי זה גם חצי יום כן, ואז הגענו אליך, צילמנו את השעון על אפל וואט סדרה 2, זה היה אוקטובר 2016, זה היה בדיוק בחנוכה. סיקור על אפל וואט שהיה לו. כן, והלכתי לישון, שחר העיר אותי, הכריח אותי לקום. אמרתי לו, טוב, לך תסדר את העמדת צילום, אני לא אשכח את זה. ואז הוא סדר את העמדת צילום, ואז אמרתי לו, טוב, אבל אני רעב, אז צריך לאכול. צילום מסודרת, אחי, מצלמה מפגרת אמנם, אבל מצלמה ככה ממוקמת באמצע. תאורה. תאורה, ספה מולנו, אנחנו יושבים, <laughs> הסרטון הראשון היה, אם אני לא טועה, סוכרת המגעילות, שכמובן לא עלה כמו שאמרתי, והיה עוד סרטון שגם לא עלה כי הוא היה יצא. היה איזה משהו, כן. אני זוכר איזה סרטון, היה אתגר הנודלס החריף. נכון. הוא... ואז סיימנו את זה, יש לי תמונה גם עם ברק באותו יום, אתה יודע? כן. <laughs> וואי, <laughs> אתם יודעים שומרים עליך? ברק הזה, ברק הזה. ברור. כן, אני וברק ברק, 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 ברק אוהב שני. לצלם אותנו אפילו צילם אותי פעם אחת יושן. ביקי כן, אם אה... אתה רואה את זה אני מהיר שלך מאמן. אז <laughs> זהו. אגב הוא, הוא אמר כבר... שהוא לא מכיר אותך. אני דיברתי איתו, אני זוכר שגם דיברתי איתו, אבל אוקיי, נמשיך. לא יונו, הוא, הוא, לא לא הוא לא היה... רק... לקחתי את ברק הביתה, כמעט טרקתי אותו בדרך. <laughs> וואי, אתה יכול לשאול אותו, הוא יצחק על זה, להגיד לך, מה, הוא מטומטם, הוא כמעט טרק אותי. זה היה בדרך חזרה, ברק עד היום אומר, הוא לא נורמלי הבן אדם, הוא כמעט, ראי, ראיתי את אלוהים כבר. היה, היה פשוט נסעתי, והיה רכב מקדימה שנסע מאוד לאט, ואז עקפתי אותו, ואז הוא אומר לי, ימינה. אמרתי לו, מה ימינה? פשוט פניתי עוד שניה, עשיתי את הרכב. זה... ומהצד השני בכלל היה לי עוד רכב, איזה עסוק. וברק מסתכל עליי, ברק מסתכל עליי, מה אתה מפגר? מה אתה עושה לי? היה מה שאני בא לספר זה שאני לפני כמה ימים דיברתי עם ברק, ואז צחקנו קצת, אמרתי לו, מה זה היה? ואז אמרתי לו, ברק, אם אתה רוצה לעזבן את שחר, תגיד לו בעזרת השם. ואז הוא אומר לי, מה, גם אתה אומר לו, מה הוא עושה את זה? אני לא מאמין לך בגלל, הוא התחיל לעשות לי את זה, רק כשהוא אומר לי בעזרת השייך. בעזרת הוא אמר לי, אני אגיד לו בעזרת הלאה. בעזרת הלאה. הוא אומר לי בעזרת... אחי, אני תמיד אומר לו, בעזרת הלאה, או בגללי התעצבני מזה. בעזרת מי? לא, הוא אומר לי בעזרת השייך, אחי. אני אגיד לך מה, יש לך הוא חושב, הוא אומר לי, בוא נצלם, בוא נעשה משהו, בוא זה, ואז הוא אומר לו, תשמע אחי, בעזרת השם. ואז אני אסביר לי שזה לא. בעזרת השם, זה לא אשמתי. זה מה שאמרתי לך זה לך לפני. כן, חזק. אבל תספרו לי על הכנס הזה, כאילו מעניין אותי החוויות של הכנסים האלה, בחיים שלי לא חוויתי. הכנס הספציפי שהיינו... יחדיו. הכנסים הספציפיים שהיינו בהם, הם היו מוגבלים. הבטיחו לנו מלא קונסולות, הבטיחו לנו מלא עמדות של משחקים. ובפועל היה דברים ממש כאילו, היה, תתרמה? היה קצת... תתרמה? לא תתרמה, אבל היה, היה מאכזב. היה תחרות קוספליי, קוספלי. היה כל מיני פאנלים של נגיד אתר בשם PC Galaxy. שזה? שהם אתר חדשות גיימינג, מגזין גיימינג וגיקים וזה. עדיין קיים לדעתך? כן. אוקיי. Okay. הייתי <אז> בודק, אבל <אז> אין לי מקלדת. היה גם אשכרה, אשכרה בגלל שזה היה סינימה סיטי, אז אשכרה עשו הקרנה מיוחדת חינם לסרט וורקראפט. נכון, אני זוכר. ראינו את זה בתלת מימד, פורדי לא. נראה לי. ווא, מה זה פורדי גם עם ריחות וכאלה? אה לא, לא יודע, ככה נראה לי, זה היה פורדי או 3D, אלי? 3D, 3D לא יודע, 4D. אני זוכר. 4D. לא יודע אחי, משהו כזה. <laughs> היי מקס, אנאריף. <laughs> והסרט לא היה משהו כאילו, לא, אני לא משהו... כל כך התעניינתי בזה, לא כל כך מתעניין בוורקראפט וזה, אני אבל זה, החוויה, לא, הייתה לא ה... החוויה הייתה מגניבה כזה לשמוע פתאום uh, סרט על משחק כזה בסראונד הזה ועם משקפי תלת ממד זה היה מגניב כזה. זה היה מגניב. אגב אם אתה יודע אבל בכנס עצמו הזה מהיום הראשון שלו עד היום האחרון שלו זה היומיים כאילו כן אני וברק היינו ביחד בכנס הזה ברק היה עם קוספליי ברק היה עם קוספליי של דדפול אה יפה שהוא גם יסודת בפאנל יוטוברים אבל תגידו מה זה קוספליי בכל זאת יש סופים שפחות יודעים יש עד צילום של הפאנל יוטוברים תסבירו בכל זאת מה זה קוספליי, כי אני מניח שיש גם צופים שפחות יודעים מה קוס... המונח אומר. קוספליי זה סוג של... אמ�... לא, הייתי יודע, לא, לא הייתי קורא לזה תחפושת, אבל זה סוג של אמ�... משהו ש... אוי, איך אני אסביר את זה? במילה בממיל... <אז> הכי פשוטה זה תחפושת. זה תחפושת, אבל אנשים שאוהבים קוספליי לא יקראו לזה תחפושת, הם ייצאו עליך שאתה תקרא לזה תחפושת, הם פשוט אומרים זה קוספליי. מה זה? שיקראו אותו. זה פש... זה פשוט משהו שאתה בונה, שאתה תראה כמו דמות שאתה אוהב. אז כאילו, תחפושת של דמות שאתה אוהב. תחפושת כן. שאתה מכין מאפס, תפירה, עניינים, אתה יודע. מושקעת, מושקעת. נגיד, אני את אתן, אתן לך דוגמה למשהו שהיה בכנס, שהוא אשכרה נראה לי זכה בתחרות קוספליי. קוספליי של אביר מהמשחק פור אונור. או, פור אונור, איזה ישן זה. כן, אז וואו, אשכרה נראה לי זכה בזה. וזה היה ממש קוספליי אחלה. היה גם שאלות בזה, בפאנל יוטובר, אם היה כל מיני שאלות שהן די כלליות. נראה לי גם, הלכנו די טוב. הלכנו די טוב בשאלות, וברק היה כזה עם חרבות. אני, לא אני לא אשקר, אני לא אשקר, אני הייתי בפינה שלי, אלי עשה את כל הדיבורים, <laughs> מהצד של הערוץ שלנו. אני הייתי מנותק, כי אני לא בנוי לבמות. עד היום אני לא בנוי לבמות. אני כן בנוי כאילו ככה, בקובייה שלי. צילום סרטונים, אבל אם נגיד תזמין אותי עכשיו לכנס, תגיד לי שחר בוא תראיין, לא בוא תנחה, בוא תשתתף, תענה על שאלות מול קהל, אני לא אהיה מסוגל. אני יותר טוב מול קהל. אלי פתוח יותר, כן. אלי הוא הפרזנטור, הוא הפייס, זה טראנס דה פלייס. אלי כהן. אלי כהן, אני מבין. אמרת לו את זה? כן, אמר לי את זה כבר כמה פעמים. אה, זה המצרים, לא יודע. לא, למה כמה פעמים? אמרתי לך את זה לפני שבאנו, זה. כן. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד היה את השאלון, ברק קיים חרבות של גומי, ומי שהיה טועה בשאלה. פלסטיק. חרבות פלסטיק, אז היה שם את היד על השולחן, ואז ברק היה צריך לחבוט לו. לצערי זה לא מצולם. כן. אבל יש לי תמונות, אתה יודע שיש לי תמונות עדיין עם ה... זה? עם ה... עם האנשים שם? כאילו, עם ה... לא עם היוטיוברים, עם הצופים. וואלה. אתה לא זוכר שצילמתי אחת, הסתובבתי לקהל ועשיתי סלפי עם כולם? אבל לא הבנתי, רגע, כמה קהל היה שם? רגע, רגע, רגע. אין בעיה, תשלים את זה, תשלים את זה. אני זוכר שהייתה תמונה, שאת... לא זוכר מי צילם, שסטינגר היה שם, ברק היה שם, אני הייתי שם, אתה היית שם. שון היה שם. נכון, זו זה... הייתה תמונה מהקהל נראה לי. לא, זו הייתה תמונה ליד העמדת אה, VR. לא, זה לא זוכר. ויש כן, שם הרבה כן. מאוד צופים כאילו, איך זה היה? כמה, ו... כמה עשרות, לא? כל, כל הקומה למעלה הייתה מפוצצת, זה רק, הקומה למעלה הייתה רק הכנס, רק הכנס. עשרות כן. אלפים אתם אומרים? לא, לא עשרות לא, אלפים. לא, אלפים, מאות. אל... ש... היה מאות, מאות. מאות, מאות. אולי מאות. מתקרב ל... לי... 400, 300. אם תרצה, אני אחפש את התמונה, אני אשלח לך, תראה כמה היה פלוס מיוס בקהל. אם אתה יכול, אני, אני גם אשים את זה פה בפודקאסט על המסך. אני, אני אשלח לך, היא אמורה להיות לי במחשב. מגניב. אז מה, מה אבל היו, נגיד, סתם אמרתם שאלות, מה, היו, מה, מה, מה עשיתם בפרקטי שם, מה זה כנס אה, בקהילה הישראלית גם, הסוג של הישנה, כאילו, זה, זה די מנק, נשים היותר כאילו ישנים, יש אני מניח. כל ערוץ בא אם אני, לא זוכר, אם אני זוכר נכון סיפר על עצמו הסביר קצת על הערוץ שלו היה כל מיני משחקי טריוויה היה כל מיני פעילויות כאלה לא, לא, לא יותר מדי. Mm -hmm. לא היה איזה משהו שהוא שעכשיו יש איזה עמדת גיימינג על הזה וערוץ מול ערוץ למרות שזה כאילו משהו מטורף שאפשר לעשות. אבל שוב אנחנו נמצאים <אח> בישראל. <אח> זה היה שכונה. כן. <אח> <אח> אולי מישהו ירים את הכפפה ויעשה כאן באמת כנס אה, רציני. טוב אוף אמרי שהם כן מתכננים. כן, מתכננים. מאז אבל היו גם כנסים כמו גיימין, הבנתי. אה, כן, אבל זה לא... שוב, לדעתי הכנסים בארץ הם לא ברמה שאפשר להגיד שהיא מטורפת. אבל אין ספונסרים כל כך שיבואו ויממנו את זה, ואם כן, אז כאילו יש להם אג'נדה כלשהי, שתבוא ו... קודם. לכל ספונסר יש אג'נדה בסופו של דבר אם עכשיו ספונסר בא ועושה עמדת VR אז הוא מצפה גם שתשים לו איזשהו חנות VR. נכון. שאנשים יוכלו לקנות גם מוצרים. Uh, אני חושב שהוא גם די צודק. Uh, וחוץ מזה אני חושב שזה גם יכול לבוא לשני הצדדים כי אתה אומר לו אוקיי אם אתה שם כאן אז אתה גם מסדר הנחה לקונים אתה לא מוכר את זה במחיר הרגיל שאתה מוכר את זה בחנות. Uh, mm -hmm. לדעתי כן אפשר להרים כאן איזושהי כפפה ולעשות כאן איזושהי פעולה עסקית. מה נגיד היית מציע? מה הייתי מציע? קודם כל, כמו שאמרתי לך, VR, עמדת VR שהיא טובה, עם חנות, ולסדר הנחה ספציפית לאותו יום. עמדת גיימינג, uh, אולי איזה 4-5 מחשבים. שמע, אבל אה... לך איך ש... זה היה? פשוט לא היית בכנס עצמו, אני, אני אישית גם לא הייתי, אבל לך תדע, אולי זה היה. אולי, אולי. אבל עמדת מחשבים, אולי משחקי ארקד כאלה יש. דבר... אפשר? אפשר לעשות דברים מגניבים. ואפילו יוטיוברים נגיד יוטיוברים משהו בסגנון הזה אמרת לא? מה אפשר לעשות כן משחק יוטיובר מול יוטיובר היה איזה תוכנית כזאת שאני זוכר שעשו איזה חול שחר? איזה איזה לא לג'נדס לג'נדס אוף גיימס. לג'נדס כן. היה שתי עונות כן. אפשר גם לעשות משהו Legends כזה, כזה בלייב לא ברמה של עכשיו איזה חמש, 6 אבל יש גם את התוכנית של אינדה uh, uh, <סכיר> גאם. תוכ... נראה לי היה תוכנית בטלוויזיה של אינדה גיים, שהוא מארח כל מיני אנשים מפורסמים מוכרים, נראה לי, נראה לי שזה היה שלו. אבל זה לא אותו דבר. הלו, זה של גיל גולן, זה של גיל גולן. אה, זה כבר יותר הגיוני. טוב, בסופו של דבר אפשר לקחת את זה לכל כך הרבה כיוונים, השאלה כמה זאת של השקיעה. אני לא אתפלא גם אם זכרתי נכון, כאילו אינדה גיים יש מצב, היה לו תוכנית טלוויזיה, אני פשוט לא זוכר טוב. יכול מאוד להיות. אני אשאל אתכם עוד שתי שאלות אחרונות, ועם זה אנחנו נשאיר את הצופים עם טעם כזה של עוד. אם הייתם יכולים עכשיו לשפר גם את ה... או לבטא את מה שאתם חושבים על מה שקורה בישראל מבחינת התוכן, איך הייתם מבטאים את זה? מה, מה הייתם אומרים לגבי התוכן בישראל עכשיו, ב-2022? תוכן היפר-אקטיבי ישר ולעניין. וזה ביקר. טוב או לא? בצופים, זה טוב הרי. לערוצים גדולים, זה לא טוב לערוצים קטנים. כי אין להם את המשאבים בשביל לעשות זאת? לא לכל, לא לכל, לא כל בן אדם יכול לערוך בצורה כזאתי, כמו שהם עושים. גם לא כל בן אדם יכול לבוא ולשלם 200-300 שקל לאורך שיעשה לו את העבודה הזאתי. וגם אם יש, לא לכולם יש את הזמן לבוא ובאמת לשבת עם האורך שעות על גבי שעות, בשביל לראות שכל שנייה היא באמת כמו שאתה רוצה. וכן, זו באמת, זה, זה כאילו הסיבות למה. אבל לדעתי, ואני אתן לך עכשיו לדבר, אלי, מבחינת עולם הטק נגיד, אתה יודע את זה יותר טוב נראה לי ממני ומשחר, הרי כל פעם אתה צריך לשדרג את עצמך, אחרת אתה מאחור. ואם אתה לא עושה את האדפטציה הנכונה, אתה לא כבר לא בתחרות, אז כאילו, זה משהו שכבר מתבקש מיוצרי תוכן לעשות, אני מניח. תשמע, אם אתה מסתכל על עולם הטק כ... ככלל, אין ספק שאתה חייב לעשות את האדפטציה הזאת, כי אני אקח אותך לעולם שלי שנייה, אם עכשיו אתה, לצורך דוגמה, קח את שפת C שאני אתן קצת, קצת שנייה של רקע, שפת C זה שפה בין הראשונות, שפה מאוד ישנה, מאוד קשה, מאוד קשה גם, כי זו שפה שמאוד קשה לתכנת אותה ומאוד קשה ללמוד אותה. Uh, המון אנשים התחילו עם השפה הזאת והמון חברות עשו אדפטציה לשפות שהן uh, יותר איי-לבל, שזה שפות שיותר קל לתכנת אותן. כי בסופו של דבר עם התקדמות את הטכנולוגיה, אתה חייב גם לשדרג את הבסיס שלך. אם פעם היה אתרים שהם היו בנויים ב-HTML ו-CSS, uh, וזה מה שהיה לך, בעד, uh, היום כבר יש לך HTML, יש לך CSS, יש לך JavaScript, יש לך צד שרד ב-CSS, c -Shar. ובג'אווה ובפייתון ויש לך כל כך הרבה אה, סגמנטים אה, בתחום. אז בסופו של דבר ההתקדמות הזאת וזה גם מה שאמרתי מקודם היוטיוב מתקדם לאיזשהו מקום וזה סוג של איזשהו מסלול שכולם עושים בדרך ואם אתה נשאר מאחור אנשים אומרים התוכן ישן אנחנו רוצים תוכן חדש. כי בסופו של דבר, אם תעשה כל הזמן את אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, בסופו שלב אנשים יגידו... משעמם. וזה בכל דבר בחיים, זה ירגל. לא אתה אני לא מחדש לי, ברור, אתה לא מחדש לי כלום. אני יכול להגיד לי בשל... בדברים מסוימים, אבל דווקא בזה, כאילו, אני חצי חצי כאילו, כי עדיין היום, עד היום, אנשים רוצים את התוכן הישן. לא הרואו כמובן, יש בודדים שרוצים את הרואו, אבל יש אנשים שרוצים את התוכן הישן. שהוא בהכרח כאילו, איך הוא, איך הוא, כאילו, מה זה תוך כזה. תמים, כאילו, בלי הרבה חשיבות, בלי הרבה פואנטה. נגיד, סתם דוגמה, לא עכשיו תעשה סרטון, השווארמה הכי טובה בארץ. סרטונים כאלה, אתה יודע, של, אתה יודע, אתה משחק במשחק עם חברים, עורך את הקטעים הכי טובים, אינטרו, אאוטרו, מעלה. אין בעיה, יש אנשים שרוצים את זה, אבל זה נתח. קטן. זה כמו שאמרת מקודם, נוסטלגיה, הם רוצים נוסטלגיה. אבל כן, יש אבל... הבדל בין הנוסטלגיה למה שאתה מתאר, כי... אגב, זה... אני, גם, אני גם יכול להגיד לך שאנשים מתים שהתוכן של הקהילה הישנה תחזור, אבל יש... לא <סיע> רואים הרבה יוטיוברים <אח> שעושים את זה. יש, yeah, אני אסביר לך מה, אני יודע מה אני רוצה להגיד. יש הבדל בין... בין תוכן שהוא ישן, שהוא בסגמנט של משחקים משנים, דברים משנים, דברים נוסטלגיים, לבין... עריכה שהיא ישנה לבין uh, תסריט שהוא ישן. בדיוק. אתה מבין? זה, זה צריך, צריך לעשות כאן את ההבדלה וכן יש אנשים שרוצים את התוכן הישן אבל לדעתי, לפחות דעתי האישית שהם נתח יותר קטן בקהילה מאשר הנתח הגדול. הנתח הגדול רוצה להתקדם ורוצה ללכת קדימה ורוצה תכנים חדשים ו, ו, ועריכות חדשות וכל מיני אפקטים מפוצצים כי לשם היוטוב הולך כי הם רואים את מה שיש בעולם. הם רואים את אה... את פיודיפיי, והם רואים... מיסטר ביסט עכשיו. כן, שאתם עושים את ה... תקשיב, הבן אדם כאילו מיסטר ביסט, אני לא יודע אם אלי יודע את זה, אני לא יודע אם אלי ראה את הסרטון, כי הוא פחות... לא. מיסטר ביסט פשוט השקיע מיליוני דולרים בשביל סרטון אחד של משהו כמו 20 דקות, חצי שעה, שבו הוא בעצם יוצר... נו. את התחרות קרב גיים משלו, התוכנית קרב גיים יוצר משלו ואשכרה מנצח מכל המתמודדים, פשוט זוכה בסכום כסף שהוא באמת מביא לבן אדם, נראה לי 25 אלף דולר. ובנוסף להשקעה על כל הסט, שזה סט מטורף ליוטיובר וזה, ו ו וכל ההשקעה על העריכה ולהביא את המתמודדים כי מן הסתם הם ירצו מסכורות. זה זה אני לא מאמין אני לפחות לא חושב שזה בהכרח זה כי זה בסופו של דבר כבר לא כולם יכולים לעשות כי זה רק יוטוברים עם כיסים עמוקים שעושים כסף. עושים כסף כבד מיוטוב. כן אבל אני מדבר איתך על לפחות אפקטים רציניים תוכן מקורי לדעתי זה משהו שמור חשוב היום. מה זאת אומרת אפקטים רציניים תסביר את עצמך בסרטון נגד. איך אני אסביר. לא עריכה רגילה. זומים, לא, כל לא. מיני שינויים, מיני, מוזיקה מיוחדת. מיוחדת ביוחד עד ביוחד עד מיוחד עד מיוחד. נגיד, שאם נגיד סתם דוגמה, סתם דוגמה, אני, דור, אני זורק לך משהו, נגיד, סתם דוגמה. אני אומר משהו מצחיק נגיד, ופתאום לא יודע. זורק אני. איזה מי מצחיק כזה, שמתגשת. כן, כן, זה, זה מצחיק בן ראשית. אדם. כן, זה, זה תוכן זה... מיושן גם. זה לא בהכרח מיושן. הרבה השתמשו בזה פעם. אני לא יודע אם עדיין משתמשים בזה היום, ככה. אולי יש מצאו לזה שיטה לערוך את זה בצורה אחרת שהיא יותר חדשנית, אבל זה די שיטת עריכה ישנה. אה, לא יודע אם לחשוב על זה כשיטת עריכה ישנה, אבל... אני אישית לא אוהב את העריכה הזאת, אני לא כל כך מתחבר לכל עולם המימים. אז עוד פעם, זה, זה אמצעי שפה, אתה יכול לא להבין את מה שהם מנסים להגיד, אבל יש הרבה יש אנשים שמדברים את זה, אתה מבין? אתה, אתה, אתה כאילו לא נראה לי נכנסת ל הזה, אתה מבין? זה כמו ש... אני Aye. נגיד לא אבין את מה שאלי פה ינסה לה, להסביר לי בשפת הקודים, כי ככל הנראה אני לא מבין איך פועלים בעצם החיבור לשרתים וכל מיני כאלה, לא את הניואנסים האלה, נניח. היום, תשמע, היום להבדיל מלפני כמה שנים, היום זה קיים, היום אנשים מכירים את זה, יודעים שיש את זה. אתה מבין, אז אנשים טורחים את זה, זה כמו, פעם לא היה נסטי, אז אנשים היו שותים קול, היום יש נסטי, אז הם רוצים נסטי. כן. תבין, זה אותו דבר, יש את זה והם רוצים את זה, בסדר. בקפיטליזם זה ככה כל הזמן, כאילו יש תמיד משהו שיבוא וייתן את הסיפוק החדש הזה, הדבר ש... כי עוד פעם, יש את העניין הזה עם זוגות, הרי לא סתם ככה חצי מהזוגות מתגרשים, הרי בסופו של דבר להרבה מאוד נמאס כי אין גיוון, ואין משהו מיוחד. אין אש, אין משהו אש. נכון? כן. כי זה הכל אותו דבר. ולפעמים נכון, זה לא הדבר הכי טוב. מאוד, מאוד בנאלי, אז בגלל זה אני אומר שהערוץ נשאר באיזשהו קו ולא מאשר, הוא נהיה בנאלי באיזשהו שלב. נכון. אתה יודע, אשכרה שמעתי אמרה פעם שבני אדם לא, לא בנויים להיות בקשר ארוך, עד, עד המוות. אז המחקרים מוכרחים שאהבה מחזיקה שלוש שנים. הייתי אומר אפילו פחות, זה חוץ... התאהבות, כאילו... 11 חודשים, 12. זה כאילו משהו במוח, כאילו מפריש משהו, לא יודע. כן, זה דופימין, דופימין. כן, ואז זה נעלם, כאילו. כן, בדיוק. אז זה למה אני אומר, נניח, שבלי הטוב אין רע. בלי, נגיד סתם כשאנחנו רצים מרתון, אני לא יודע אם יצא לכמה מפה כאן, או רצים נגיד סתם ריצה וכזה, נחנקים עוד שנייה. וואלה אתה יכול להר, להריח פתאום הרבה יותר דברים, אתה, הר, כשאתה חוזר נגיד סתם אתה, לאכול, כל... אתה, אתה, אתה מעריך את מה שאתה אוכל, מעריך עם העין, כי זה, <laughs> כי כל כך התאמצת אז הקיצון הזה, אתה יכול להרגיש עכשיו קיצון שאתה, אני, לא הרגשת. אני יכול להגיד על עצמי משהו שלדעתי לא, לא פתחתי ביוטיוב, אף אחד לא יודע, פעם ראשונה שאני אפתח את זה, אבל אני לפני שנתיים וחצי עברתי תאונת דרכים מאוד קשה, שבמהלכה שלושה עברתי ניתוח, ושלושה חודשים לא יכולתי ללכת וחצי שנה שיקום ושחזרתי ללכת הארכתי כל צעד שעשיתי של אנשים זה נראה משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי כאילו ללכת. וזה ממש לא ככה כי אנשים לא מבינים את זה עד שאנשים לא חווים את זה. בדיוק. אתה רוצה להעביר להם עכשיו מסר בקשר לאופנועים אם כבר העלית את זה? תעשו רישיון על אופנוע כמה שיותר חזק. <laughs> אלי, אלי לא השתנה בכלל. <laughs> אז רגע, זה, זה, זה מבוא מצוין. אני רוצה שתיתנו ממש, כאילו, משהו ליוצרי תוכן, לצופים, מסר מהלב שלכם, משהו שאתם רוצים להשאיר איתכם לקראת סיום הפודקאסט הזה. אם כבר, וואו, ואני לא מאמין שעבר כבר שעתיים, כאילו, מהצילום עצמו זה הזוי. עוד ארבע דקות, מה שקרה. כן. אז תנו משהו מכם, כאילו, שהייתם רוצים להשאיר עם הצופים. שחר. מה אתה עוד פעם מתחיל איתי כמו הסרטון עם ה-MW3? אתה מלדף אותו. תשמע אין לי באמת כאילו משהו, אין לי באמת משהו מיוחד להגיד. באמת כאילו מה אני כבר עוד יכול להגיד. אתה רוצה שאני אגיד? יאללה תגיד. הפעם... זה... מה אני כבר יכול להגיד סתם קודם כל חשוב תמיד להיות שמח בחלקך תמיד תגידו תודה על מה שיש לכם ואל תתמקדו במה שאין לכם. זה כאילו מה שאני למדתי על החיים. חזק שחר מה שאלי אמר מה שאלי אמר חיובי בזנתי זה עולם הממני. הוא היה אז היה תקופה שהוא היה מורעל מהצבא היה אומר לי שלילי חיובי בזנתי זה שלושת המילים שאתה צריך לדעת. מה זה אומר בזנתי? באמת מה זה אומר? כאילו אתה מה זה בזנת. נכון? בזנת זה הדבר שאתה תוקע בהתאמה שאתה בונה את האוהל. אה נו. אז כאילו חיובי בזנתי זה אומר חיובי ואי אפשר להזיז את זה. אה, אוקיי, חזק, יציב, אתה אומר. אני אספר משהו ככה לסיום, ככה איזה משהו מצחיק, שוואי, עכשיו הזכרת לי שחר. זה באמת היה מצחיק. יום אחד ששחר התגייס, אז הוא שלח לי הודעה, ובדיוק היה לפני חנוכה. הוא שלח לי הודעה, תגיד אלי, מתי אנחנו יוצאים לחופש? ואמרתי לו, איזה חופש? אתה בצבא? הוא אומר לי, מה, עוד מעט חנוכה לתלמידים יש חופש, מה, לנו אין חופש? ופשוט נשברתי על... באמת שאלתי את זה? כן, עד היום יש לי את הצילום של השיחה. תראה. אם אתה רוצה תשלח לי, אני אשים את זה פה תראי, על המסך. תראה, כן. תראה, כן. כאן, כאן במסך ככה, כן? תעשה ככה. כן? מה כן. אתה מפסיד? לא, אבל שלא יראו את המספר שלי או משהו. לא לא לא. לא. קורא לך לא בשם לא שחר יפיוף. שם פרטי ש... לא, אני בטוח שהוא שמר אותי בשם שחר חופר. שם פרטי שחר. <laughs> קודח. שחר קודח. שחר קודח. בוא נראה, שנייה. באמת הנה. איך קוראים לי? הנה. איך קוראים לי באמת אצלך? תסתכל. הנה, הופ. רגע. בוא נראה. הנה. אין לי ב-14 לחודש. רואים את זה הפוך. לא, לא רואים את זה סהרה. אין לי ב-14 לחודש, מי שלא שומר בצבא באותו הזמן לא מגיע לבסיס, כאילו חופש, למה יש ב-14? חג, חג, ב-22. יש חופש לאלה ש... וואי, רגע, תלחץ על זה שנייה למסך. יש חופש לתלמידים. לא יהיה גם חופש לחיילים? לא, סעמק. רגע, זה היה אחרי שהתגייסתי לצבא או לפני? כן, אחרי. רגע, וואו, אז הטירונות שלי הייתה איזה שש ימים, ואז כבר השתחררנו, אז כאילו... וואו. אז יאללה, שחר, אתה לא תעזור אותנו. זה היה גם הרבה, לפני הרבה זמן, זה היה בשנת 2016. כן, משהו כזה, 2016-2015. פברואר 2016, אני זוכר את התאריך הגיוס שלי. וואו. תן את המסר האחרון שלך, שחר. אל תתחמק לנו עם אלי. וואלה, עכשיו באמת, גיבי. עכשיו באמת, אני לא מתחמק ואני נותן לכם מסר גם לכל הערוצים שבאמת רוצים להצליח. מה המסר להיות עשר, נו? <laughs> <laughs> לא לוותר, ללמוד מטעויות, גם אם הטעויות האלה קשות מאוד, ללמוד מטעויות, לא לעשות כמוני, לא למחוק ערוצים, <laughs> לא למחוק סרטונים, ותמיד לא לוותר, כי בסופו של דבר אתה פותח ערוץ שלישי, שאתה יודע בוודאות שאין מצב שתצליח בו, ולאט לאט אתה עולה באלף ועוד אלף ועוד אלף, ועד שאתה מגיע ל-12,300 רשומים, וכל בן אדם שלישי מהקהילה הישנה שבא ואומר לך, וואו, אתה שחר אם, וזה דיספליי. חד משמעית. וזה, כל רגע אני יכול להגיד לך את האמת, כל בן אדם, אפילו שזה, אממ, לא יודע, כל בן אדם שיגיד לי, וואו, אתה שחר אם, הייתי צופה בך, או אפילו... פעם אה, הכרתי את השם שלך מהקהילה הישנה, כל פעם מחדש אני לא מאמין לזה, ואני באמת מתרגש כל פעם מחדש. אז התרגשת כשאמרתי אפילו... לך את זה? ברור, אחי, מה זה, זה לא, אני לא שומע את זה כל יום בגלל שעברתי כבר לבלאז, אני רק בלאז. והקול שלי, <אז>... אתה יודע, אנשים יש להם זיכרון חלש קצת, לא זוכרים לפי הכל. נכון, נכון. <laughs> אז כאילו, זה, כל פעם מרגש מחדש, שאשכרה זוכרים אותך מהקהילה הישנה, אפילו שלדעתי, היינו כלום, היינו ערוץ כלום, לא גדול בכלל. זה למה אני חושב שיש חשיבות לעניין הזה. כי בסופו של יום, כשאתה מסתכל לאחור, ונגיד אני חווה עכשיו את הרגע הזה ולא מאמין שאני חווה אותו, זה הזוי, כן? וזה גם בכללי כל הדברים שאני עושה, כאילו, אתה מבין עד כמה הדברים חשובים בעולם הזה והרגעים חשובים בעולם הזה. ולא משנה מה אתה עשית, לדעתי וזה משהו שגם אני חושב שחשוב לשיחה הזאת, לא משנה מה עשית, עד כמה מזערי זה נראה, אתה לא יודע עד כמה השפעת על בן אדם מסוים. או כמה הצעת בו, נתת לו איזשהו ניצוץ, שיכל להשפיע עליו אחרי זה. זה יישמע הכי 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 עלוב בעולם, כיוטיובר ותיק שכבר נמצא עשר שנים ביוטיוב, אפילו יותר. כל סאב שעולה לי, אם זה בערוץ הישן או בערוץ החדש אני מתרגש מזה. <laughs> זה באמת כאילו מראה שעדיין רוצים לצפות בי ולפעמים יש לי תחושות כאלה ב ב בראש שלא רוצים לצפות בי יותר וכאילו הסאבים עולים רק בגלל שאני חברי, חבר של, נגיד חבר של ירינו שהיום הוא זה, יחד זה אנשים, מוכר. זה אנשים שנכנס להם בטעות. <laughs> זה אנשים <laughs> שנכנס <שנחץ> להם בטעות. <laughs> זה אנשים שרוצים ש... לראות, של... לראות את דיספליי, <laughs> אני צ'יטר חלק שתיים. אני <laughs> בוחר. <laughs> עכשיו אני רוצה להעביר את השאלה אליך, וזה יישמע קצת שחצני. אבל אתה מרשה לי? למי? לך, לך. וואו, איזה שאלה. איך זה לראיין את האנשים שגדלת עליהם? וואו, זה הזוי. זה לא שעשיתי אחד, אחד כזה. כי תסביר להם, כנראה הצופים, לא דיברנו על זה לפני כנראה. הצופים לא יודעים שגדלת עלינו כנראה, לא נראה לי שאמרת את זה בפודקאסט הזה, או שאמרתי. אז כן, אני בכל זאת אציין את זה, לא יודע אם אמרתי או לא אמרתי, אבל אתם הייתם בין הערוצים שעקפתי אחריהם, במיוחד בגלל התוכן של הראסט, כי ממש אהבתי ראסט. אני עד, עד עכשיו זוכר את, את הקול של אלי, ועד עכשיו זוכר את הגיימפליי שלך שעשיתם ביחד. כאילו, מבחינתי הזוי, כן, לחשוב על זה. איך אני חי את הרגע הזה? קודם כל, זה לדמיין את זה הרבה מאוד בראש. זה הזוי, אתה לא יודע... זה היה לשלוח הודעה לדור מדור וארז, כי אתה מבין שיש לך חלום, ואתה רוצה לממש אותו, ודיברתי ש... איתו, וזה שדו סקופס אחרי זה, ואחרי זה זה לרוץ לכל מיני יוצרי תוכן אחרים. הדבר שהכי אני מרגיש מזה, זה סיפוק ומילוי עצמי, ולדעת שיש אנשים שעכשיו חווים את מה שאני חווה איתכם. זה, זה עצום, זה כאילו דברים שאני לא יכול להסביר במילים. אז לקיצור, השאלה שלך... איך זה מרגיש לראיין אנשים שגדלת עליהם? אתה מדמיין את הרגעים האלה בראש כשהיית קטן, כשהיית עושה את זה, אתה שומע גם את הצלילים המוזרים האלה שצצים לך בראש, פתאום אתה בא, חווה את זה, וזה הרגע. ואתה מדמיין את זה תוך כדי שאתה אומר את הדברים האלה. זה מה שנקרא כאילו הצלחה. זה מה שנקרא כאילו, מבחינתי, איזושהי הצלחה בחיים האלה. אתה מבין? אז yeah. כן, so, yeah, כאילו, זה, זה משמעותי. אנחנו לא יודעים אף פעם. באיזה נשמה ניגע, ואנחנו לא יודעים אף פעם איזה מוח נצית. אתה יודע, טופק אמר את זה, בסופו של יום. כאילו, אנחנו לא יודעים, כאילו, המשימה שלנו זה לא באמת לשנות את העולם, אנחנו לא יודעים איך הוא נעשה את זה. אבל מה שחשוב זה להצית את המוח של הבן אדם, שאתה יודע, יכול לראות אותנו, ולקבל השראה. וזה מה שאתם עשיתם לי, בסופו של יום. זה זלמה, כך, כך התרגשתי כשראיתי אותך שער, ואמרתי כזה, וואו, זה אתה, no way. No way, my dude. <laughs> ואחרי זה כשאמרת שאתה רוצה גם להביא את אלי, אני כזה מה מה אתה אומר? Really? <laughs> <laughs> ובאמת שאני לא מזייף את זה. רבי שהייתי מזייף את זה. אני לא <laughs> <שאני> אשקר <laughs> עם כל הקטע הזה שאמרתי לך שאני סגור בכל מיני דברים, בכל מיני במות, אני יכול להגיד לך במאה אחוז, שאם אלי לא היה פה והיה משתף איתנו את הרגעים שבאמת כאילו זה, אני רוב הסיכויים לא היה לי במה לדבר איתך. <laughs> באמת כאילו, לא היה עולה לי במה לדבר איתך. כי אלי זה, בוא נגיד יש מוח שלם, אלי החצי מוח. שלושת רבעי, תרם המוח. תרם מוח. כאווד. אבל יש דברים שאני לא זוכר. אלי בעצם זה אמור שלושת רבעי. בגלל זה אכלת לי את הראש כל השבוע? אתה רואה כמה אני ניסיתי להביא אותו לפודקאסט שהוא לא יבריס לך? וואי וואי. ואיך אתה מרגיש אלי. אתה יודע שלפני זה הוא ישן וכמעט ולא בא, אם לא הייתי מעיר אותו? ואלי, אתה לא מתחרט על זה, אני מקווה. לא, היה כיף, בוא תראה. טוב, לא משנה. אבל יש כאן כל כך הרבה הודעות. יש הרבה הודעות, כי אלי, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אלי, מעבר לכינוי דיספליי אלי, יש לו עוד כינוי. אתה כנראה יודע את זה. מה שאני... זה אתה <תאף> <טוב> שאני... <תאף> המבריזן. <laughs> <laughs> הוא תמיד היה <תאף> מבריז לי, תמיד. <תאף> לא <תאף> רק שנה-שנתיים <הוא תאף> האחרונות. גם לפני איזה חמש שנים הוא היה תמיד מבריז לי, היה אומר לי וואו צץ לי משהו מה, מהו זה, או פשוט הלך לישון או לא יודע מה, עשה סידורים, לא יודע, תמיד היה מבריז לי. תראה, אז... הנה, הנה זה, תראו, שיניתי את הזה. מה שינית? את השם שלך. את השם שלך. אה. זה <laughs> כל כמה עודות. כל זה רק על הפודקאסט. אתה מבין כמה אני דאגתי שהפודקאסט הזה יתקיים כמו שצריך? <laughs> כי זה, תשמע, זה רגע שגם אתה תסתכל עליו וגם אלי, אני מניח, יסתכלו עליו, כאילו, בתור גם נתח נוסטלגי כלשהו. כי שם. אמרתי, תקשיב, לא כל <laughs> יום יעשו עלינו פודקאסט. כי אני חושב שאחרי הפודקאסט הזה אף אחד לא יראיין אותנו יותר, לא יתייחסו אלינו יותר, אולי אפילו אפרוש עוד שנה. מה, לא לא... ל... התקשרה אלי את... צופית גראנט, על מה אתה מדבר איתי? <laughs> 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 אני <אז> מת. אמרתי, <laughs> ההזדמנות, הזאת, ההזדמנות הזאת כנראה לא תחזור על עצמה. אז אמרתי, בוא נביא את המייסדים הראשונים, כאילו המייסדים של הערוץ. לא, לא צריך לפספס הזדמנות כזאת. אז אמרתי, יאללה אלי, בוא. גם ככה אתה לא עושה כלום. <laughs> תגיד, אתה רוצה סטירה לפנים, לא הבנתי. לא, לא עושה כלום. עם איזה צד? זה, זה. ערוץ, כאילו. ערוץ. מצד המעליב. רביעי חמישי שישי העברתי דירה כמו סודני. בשבת, בשישי גם היה לי אירוע. בשבת לא נחתי, והיום התחלתי עבודה חדשה. וואו. איפה הוא לא עם העבודה החדשה. בעזרת השם יהיה טוב. אתה לא הביאו לי בקבוק. אגב, אני חייב להגיד לך שאם אני אפרוש אי פעם מערוץ יוטיוב שלי, וזה כנראה... יקרה עוד איזה שנה-שנתיים אם אני לא אגדל מעבר למה שאני צריך, אז כנראה אני עומד להמשיך פשוט רק עם הערוץ אימה שלי. זהו. יש לך ערוץ אימה? כן. אין לי הודעה על זה, הוא פשוט שכח. לא, סתם, אני יודע, אסתלבט. אז יאללה, אני בכללי רוצה להשאיר את זה ככה, או להיינוט. היה לי באמת, באמת כיף איתכם. נראה לי זה הספיק. תמיד אפשר לי להמשיך עוד, אבל השאלה היא, אתה יודע, זה יכול גם כמה? לעלות וגם לרדת, אתה לא יודע, אבל איך זה יהיה. אבל אני מרגיש עכשיו שזה כאילו לפרוש uh, בשיא כלשהו. כן. Uh, ואני מעריך אתכם ומעריך את זה שאתם הגעתם. Uh, ומבחינתי זה גם, אתה יודע, מין סוג של אבן דרך כל זאתי. Uh, שאל, שאלת אותי <coughs> את השאלה הזאתי, איך זה לראיין אנשים שגדלתי עליהם, אתה יודע. בין אם זה אחרי זה טו בו, כאילו, ואתה מדבר עם האנשים האלה שוטף כל יום, כאילו, זה עשוי, כאילו, באיזה פאקינג מציאות אנחנו חיים, אחי. זהו, זה, זה, זה מגניב ממש. ואם הגעתם עד לפה, כאילו, תנו בלייק ובסאב, ובלי קשר, תאגבו אחרי בלאז, תאגבו אחרי הנשמה של אלי, בעזרת השם, הכל יהיה טוב. וזהו, כאילו, ואני, אני הייתי ויטוק פודקאסט, משה. זה היה שחרם, מערוץ בלאז, לשעבר, ישראל סנטו גיימרס. אני רואה את עצמי פה בכלל אז אני אסדר את זה ככה שיראו את זה ככה רגע אני אסדר את זה ככה זה היה לא זה היה גם אלי אלי התותח לא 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 אני אסדר את זה בעריכה אל תיאג אני אסדר את זה בעריכה. זה אלי. זה אלי. ויאללה. ביי.